שלום, ברוכים הבאים למשחק מילים, פרק מספר 15. אני שחר, תודה שהצטרפתם. סדר וניקיון ממש קצר. הפרק הזה הוא פרק יחסית ארוך וכבד, אבל מרתק בעיניי, וזה למטיבי לכת שמתעניינים בנושא של האיזון בין הרשויות בישראל, ודברים שאנחנו דיברנו עליהם בעבר. אני ממליץ שאם אתם מעוניינים, אולי שווה לעצור רגע ולשמוע את פרק מספר 7, על היועץ המשפטי, ואת הגיגים מספר 3 על הדרישות המסע ומתן הקואליציוני שהיה לאחרונה, והרפורמות המוצעות במערכת המשפט. ובפרק הזה אנחנו מדברים עם עורך דין שמחה רוטמן, שהוא ממייסדי התנועה למשילות והיועץ המשפטי שלה עד היום. ומדברים לעומק, או מתחילים יחסית מההתחלה, מה הביא אותו לעשות את זה, ואיפה הבעיות שהוא רואה בחוסר האיזונים במערכת השלטונית בישראל, וגם בסוף, גם מה קצת לדעתו צריך לעשות. אבל זה פרק שבאמת, אם אתם מתעניינים בנושא, או אתם, יש יותר מדי פרטים שככה קצת בלבלו אתכם, אז הפרק הזה יכול לעזור לכם ולהבין את התמונה השלמה. אז אני ממליץ למי שמתעניין באמת לשמוע, ושמחה הוא מקור מידע בלתי נדלה. אז מיד נתחיל, רק אני אזכיר לכם לעקוב אחרינו בטוויטר, דרך האתר, יש לנו ערוץ יוטיוב, לשלוח לנו אימייל, מה שאתם יכולים, וכמובן שאם אתם חושבים שזה בעל ערך, אז תשתפו. תשתפו, כי ככה אנחנו לא משקיעים בשיווק ולא כלום, אנחנו מפה לאוזן, זאת הגישה, וככה אנחנו מאמינים שנוכל לגדול בצורה שבאמת מוכיחה שזה שווה משהו, ולא כי שמנו איזה קמפיין ברשת חברתית כזאת או אחרת. זהו, אז אני מביא לכם עכשיו את שמחה רוטמן, קדימה, זה הזמן לשחק את המשחק. It's all about the game, and how you play it, all about control, and if you can take it, all about your death, and if you can... שלום, ברוכים הבאים למשחק מילים, תודה שהצטרפתם אלינו שוב, אני שחר, איתי זוהר, היי זוהר. שלום, שלום. מה קורה? הפודקאסט שבו זוהר ואני מנסים להישמע יותר חכמים ממה שאנחנו, ולא מצליחים. לא מצליחים. אם תחשוב על זה, אפשר לפרש את זה לשני הכיוונים, כן? אי אפשר להישמע חכמים יותר מאיתנו. או הפוך. היום יש לנו עורך שאנחנו מאוד שמחים שהצטרף אלינו, עורך דין שמחה רוטמן. שלום, שלום. שלום, שמחה. אני אציג אותך בהקדמה שאני אעשה פה, אבל אני אתן לך בכל זאת להציג את עצמך, אם תוכל קצת לתת רקע על עצמך, מה אתה עושה, למה אתה חושב, למה פנינו אליך, ותן ככה רקע. אז אני עורך דין שמחה רוטמן באמת, היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה, אני מניח שבגלל זה פניתם אליי. למרות שיש כל מיני אנשים שפונים אליי בגלל המשרד שלי, או סתם בגלל שאני בן אדם נחמד, אבל אתם החלטתם מן הסתם לפנות בגלל התנועה למשילות ודמוקרטיה. גם קטע נחמד. והתנועה למשילות ודמוקרטיה זה ארגון שיהודה אמרני ואני הקמנו לפני 6.5 שנים, כאשר אפשר לומר שהמטרה העיקרית שלשמה הקמנו את הארגון, זה מתוך איזושהי תפיסה שאומרת שבמדינת ישראל אין משילות ואין דמוקרטיה. זאת אומרת, אם מונח המשילות הוא מונח קצת עמום ומעורפל, אבל בדרך כלל בעולם מדברים על משילות ודמוקרטיה כשני הפכים. כלומר, המדינה עם המשילות האולטימטיבית היא הדיקטטורה, קם אדם בבוקר, מחליט מה לעשות, ולמחרת זה מתרחש, הרכבות מגיעות בזמן וכל הקלישאות הידועות. ודמוקרטיה זה מערכת, אם אתה צריך לנהל, ושלוש קריאות בכנסת, ואחר כך בירוקרטיה ופה ושם, וזכויות אדם, וכל מיני דברים שמפריעים למשילות. ואנחנו זיהינו שבמדינת ישראל זה ממש לא המצב, זאת אומרת, אין משילות ואין דמוקרטיה, כי בעצם הדמוקרטיה, נבחרי הציבור שלנו לא מצליחים למשול. זאת אומרת, זה לא ש...
הדיקטטורים שלנו לא מצליחים למשול, להפך, הם דווקא מצליחים למשול, אלא הדמוקרטיה שלנו, הנבחרי הציבור שלנו, שרצים לכנסת על טיקט מסוים, בסופו של דבר מבצעים מדיניות אחרת לחלוטין, כאשר האחריות על ראשם והסמכות לא בידיהם. כדי להבין את הבעיות האלו לעומק ולהציע להם פתרונות, הקמנו את התנועה למשילות ודמוקרטיה, עוסקים במחקר, בהצעות פתרונות, בתודעה ציבורית, וזה מה שאנחנו עושים בשש וחצי שנים האחרונות. כמה אנשים יש בתנועה? אז באמת התחלנו שנינו, יהודה ואני, וחלק גם בהרבה מאוד שעות התנדבות וכאלו, ממש עד שהתחלנו לתפוס קצת יותר תאוצה. היום אנחנו 5 עובדים, ויש גם מתנדבים וכל מיני אנשים גם שעבדו איתנו בעבר, שממשיכים לשמור על קשר ולסייע, וגם לפעמים במחקרים מגיעים מתנדבים מחוץ לארץ, כל מיני, אבל זה הגרעין הקשיח זה 5 אנשים. אוקיי, מה הביא אתכם למסקנה הזאת? איך הגעתם לזה? מה, מישהו מכם גר בחול? היה לכם איזשהו ניסיון עם מקומות אחרים שבהם זה עובד אחרת, שבהם יש משילות או יש דמוקרטיה? טוב, אז כל אחד הגיע באמת מהמקום שלו, אבל אני יכול להגיד שאני הגעתי, אפשר לומר, משני אירועים עיקריים שפחות או יותר עיצבו אותי כאזרח במדינת ישראל. אחד מהם זה הסכמי אוסלו, והשני זה ההתנתקות. עכשיו, מה המיוחד בשני האירועים האלו? הסכמי אוסלו, בטון, הייתי נער, לא אדם מבוגר במיוחד, אבל איכשהו זה לא היה נראה לי כל כך הגיוני, אני לא יודע מה בדיוק הסיפור, אבל לא היה נראה לי כל כך הגיוני להביא ביבוא אישי מתוניס את חבורת הרוצחים הבאמת פסיכים שהסתובבו שם, ולהגיד להם, או, בואו תיקחו נשק, ואולי ניתן לכם להשתלט על השטח פה ממש ליד הבית שלנו. זה היה נראה לי רעיון לא כל כך טוב, היה אז הפגנות, אם אתם יודעים, אל תיתנו להם רובים, ואחר כך באמת כולנו יודעים מה קרה גם בסוף, אבל כשבאמת, באמת, שאלתי את עצמי, מה גורם לאדם, שגם רץ על טיקט אחר לחלוטין, יצחק רבין, רץ לכנסת על טיקט אחר, נהיה ראש ממשלה על טיקט אחר, הוא אמר לא למסע ומתן עם אש"ף, לא למדינה פלסטינית, מה גורם לו להיכנס למהלך הזה, שנראה לי כנער משהו מאוד לא הגיוני. ושמעתי אותו אומר, אני מביא את האנשים האלו שהם ילחמו בחמאס בלי בגץ ובלי בצלם. זה היה, עכשיו יצחק רבין, רחוק מתפיסת עולמי, גם אז, אני מניח שגם אם הוא היה מממש את כל המצע שלו, לא הייתי ממש מסכים איתו על הכל, לא בדעת המדינה ואפילו לא בשמאל וימין, אבל הוא בהחלט הבא והוא אמר שבעצם מה שמפריע לו להילחם בחמאס זה בגץ ובצלם. אנחנו גם יודעים שאז היה בתקופתו את גירוש המחבלי חמאס, 415, בעצם אפשר לומר שהתשתית המבצעית של חמאס נבנתה בזכות בגץ. רגע, תן את הסיפור הזה בכל זאת, על הגירוש. אני אתן את הסיפור, כן, התחילו אירועי טרור, ושוב, אנחנו מדברים על זה, על אירועי טרור באמת ברמה שהיום היא נראית לנו קצת נאיבית אפילו, אבל זה, בישראל של אז, זה היה דבר די מסיבי ומזעזע, והחליט הממשלת רבין, שוב, לא ממשלת ימין קיצוני ולא שום דבר, לגרש 415 מחבלי חמאס. ובגץ בצו ביניים עצר את המהלך הזה, ובעצם המהלך שהיה אמור להיגמר בחטף כזה, ובעצם לגדוע את סדרת הפיקוד של חמאס, נמרח והתגלגל, והיה איזושהי פשרה עם בגץ ודרישות לשימוע, עצם העיכוב שיצר בגץ במהלך הזה, גרם לזה שבמקום אותם 415 מחבלי חמאס ייבלעו בלבנון איפשהו, הוקם מחנה למגורשים, שבעצם הפך להיות האוניברסיטה לטרור של החמאס, הגיעו אנשים מכל העולם לבקר, הפך את החמאס, העלה את החמאס כשחקן על הזירה הבינלאומית, וכל זה כי מהלך מדיני-ביטחוני, שאמנם יש לו צדדים משפטיים, אבל בוודאי שהשאלה העיקרית היא לא הייתה משפטית. המהלך הזה בעצם הוכשל על ידי בגץ, אחר כך, ברעיונות שלאחר מכן, ברק התייחס לזה, גם בתחקיר שהיה לו מזמן תחקיר
בכתבה המאוד מאוד מפרגנת שהייתה בהמקור לאהרון ברק, הוא גם התייחס לנושא הזה ואמר, אולי לא היינו עושים ככה, אבל בסופו של דבר בגץ את המהלך הזה שהיה אמור לטפל, לתת מכת מוות לארגון החמאס, זה בעצם היה צינור החמצן שלו ומה שבנה אותו. אז רבין אמר, אוקיי, אני לא מצליח, במדינת ישראל שלנו, אני לא מצליח להילחם בחמאס, אז מה אני אעשה? אני אעשה אאוטסורסינג, ואני אעשה אאוטסורסינג, אני אביא את חבורת באמת הטרוריסטים, ה-scum of the earth, באמת, האנשים הכי גרועים בעולם, אני אביא אותם, והם ילחמו בשבילי בחמאס. לא, זה נכון, הם גם נלחמו בחמאס, הם גם נלחמו בנו, וגרמו לאלפי הרוגים, וגרמו אחר כך למסלול שהובילו את מדינת ישראל גם לאירוע השני בסיפור, שזה ההתנתקות. ואנשים לא יודעים, אבל בתקופה שלפני הסכמי אוסלו, אז נצרים, שהייתה אז בלב עזה, בלב ממש התנחלות בלב העיר עזה, לפני הסכמי אוסלו שמרו עליה שני חיילים עם חוט. כאילו, לא היה צריך, כשהיה, בסופו של דבר, כשפינו את נצרים כמה שנים מאוחר יותר, 13 שנה מאוחר יותר, או 12 שנה מאוחר יותר, כבר היה צריך שם כמעט סדר גודל של אוגדה לשמור על המקום הזה. עכשיו, זה מה שהסכמי אוסלו עשו, ורבין הציב את האשמים פה במערכת המשפט, במידה מסוימת, בגץ ובצלם. והאירוע השני זה ההתנתקות. ההתנתקות הייתה אירוע שגם הייתה לו בעיה דמוקרטית מאוד מאוד קשה, נבחר ראש ממשלה, התנהל מסע בחירות, התנהל בדיוק על השאלה הזאת, היה מועמד השמאל שאמר, אני אצא מנצרים. כמובן שאת גוש קטיף נשיר, אבל נצרים זה באמת ממש אצבע בעין של הערבים בעזה, וחייבים לפנות אותה, ולעומתו היה ראש ממשלה מהימין, שאמר, מועמד הימין שאמר, דין נצרים כדין תל אביב, ואז נבחר אותו אחד שאמר דין נצרים כדין תל אביב, ועשה את ההתנתקות. ויצא מכל גוש קטיף, ויצא מצפון הרצועה, שזה מקום שאפילו לא, כאילו אפשר היה ליישר שם את הגבול, לא, הוא נסוג לגבול הבינלאומי, ויצא מצפון השומרון, כל הדברים, פינה יישובים מצפון השומרון, אפילו לא יצא משם, וכל הדברים הללו, שאלו, מה קרה לו? מה העניין? והיה איזשהו קונצנזוס ותמימות דעים, זה קצת קשור לחקירות נתניהו, שאמרת שאולי נדבר עליהם, שנאמר גם מיוסי שריד וגם מצבי הנדל, גם מהשמאל וגם מהימין, עומק העקירה כעומק החקירה. כלומר, יש פה איזושהי מערכת משפט, אחר כך שילוב של משפט ותקשורת אולי, שאם הוא יעשה את המהלכים הנכונים, אז הוא יהיה פטור מאימתו של הדין. והתופעה הזאת בעצם אומרת, שאני הלכתי לכנסת, לא הלכתי לכנסת, הלכתי לקלפי, הצבעתי לכנסת, ואין שום קשר בין מה שהצבעתי אליו, לבין מה שקיבלתי, לא בגלל שדברים שרואים מכאן לא רואים משם, אלא בגלל שמי שמנהל את המדינה באמת, זה לא נבחרי הציבור שלי, אלא אנשים אחרים שמחזיקים מעליהם, או שמונעים מהם להילחם בטרור, כמו כנגד רבין, או שמחזיקים מעליהם כתבי אישום, כמו במקרה של שרון. אבל התוצאה היא אותה תוצאה. אני לא מקבל את מה שאני בוחר. ובכוונה הבאתי את שתי הדוגמאות האלו, כי לפני המהלכים האלו, הם היו, כלומר, הקונצנזוס היה, זה היה שינוי קונצנזוס, שינוי פרדיגמה של מדינת ישראל, שהציבור היה מודר ממנו לחלוטין. מסע ומתן עם אשף התנהל כשהוא היה בניגוד לחוק. הוא נוהל על ידי עובדי מדינה, בניגוד לחוק, הדיפ סטייט האמיתי, אם תרצה, שניהל דברים מתח ממש בלי שהציבור יודע. מה שהניגוד לחוק, לדעתי, זה כשהם התחילו לדבר איתם לפני שהם בעצם נבחרו, לא? או היותם באופוזיציה. לא, גם, אבל גם בתור זה היה חוק שאסר על מגע עם אשף, היה חוק שאסר את זה, וכל זמן שזה לא תוקן, לא יכול להיות פקיד גם במשרד החוץ שעובר על החוק. אפילו שזה אתה יכול להגיד אם השר זה מדיניות וזה, אבל אוקיי, אני רגע רוצה לאתגר אותך, כי נתת את שתי הדוגמאות האלה, ואני לא יודע אם שותפך על הדרך הגיעו ממקום דומה, אבל עכשיו צבעת בצבעים מאוד פוליטיים
את כל הפעילות של התנועה למשילות. אני לא חושב שצבעתי בצבעים פוליטיים, בגלל שהסיפור של רבין הוא לא סיפור פוליטי. כלומר, הוא סיפור פוליטי בוודאי, של ימין ושמאל, אבל שותף לאותה תפיסה, גם אנשים שראו את זה משמאל, ראו את אותו דבר, איך בגץ מפריע לרבין לבצע את המדיניות שלו. עכשיו, המדיניות של מלחמה בטרור, היא לא מדיניות של ימין או שמאל, רבין לא היה איש ימין. ולכן הבאתי את שתי דוגמאות, דוגמה מימין ודוגמה משמאל, אני חולק עליך שהבאתי פה תפיסה פוליטית ימנית. נכון שאני הסתכלתי על זה מתפיסת העולם הימנית שלי, כן, כן, אבל כמוני הסתכל על הדבר הזה אדם בשם פרופסור פרידמן, פרופסור דניאל פרידמן, והוא אומר, רבין רוצה לעשות פה הסכם שלום היסטורי, הסכם אוסלו, ובזה שאתם קושרים את הידיים שלו מלהילחם בטרור, אתם גורמים לזה שהציבור לא יתמוך במהלכים, כי הציבור שהיה מוכן אולי לזרום עם הסכם שלום, לא ממש מוכן לזרום עם סיטואציה של טרור ברחובות, וזה גורם להיעדר תמיכה בהסכם השלום, וזה שאתם לא נותנים לו להשאיר את שס בממשלה, בסיפור של דרי ופנחסי, שהוגש נגדם כתב אישום, ובגץ אומר, אתה לא יכול להשאיר אותם בממשלה, וכתוצאה מזה אתה מאבד את התמיכה, של מפלגות שאני לא הצבעתי להם, ותמכו במהלכים שאני לא האמנתי בהם, ושני, אני אומר, ולכן אני אומר, זה ממש ממש א-פוליטי בצורה הכי עמוקה שיש, כלומר, גם מי שתמך במהלכים של רבין, וגם מי שהתנגד למהלכים של רבין, לא יכול לחלוק שמי שהפריע לרבין לממש את המדיניות שלו היה בגץ, הוא אמר את זה בעצמו. בין לדברים שאני ראיתי במעשים שלו כדברים טובים, ובין לדברים שאני ראיתי במעשים שלו למעשים רעים, בגץ הפריע לו. ולכן, זה נכון, אין ספק שאני חוויתי את זה, ולכן זה השאלה האישית, למה אני הקמתי את התנועה למשילות. אבל אני אומר, כמוני, אנשים אחרים משמאל, והיום חיים רמון הוא דובר של הגישה הזאת, או דניאל פרידמן, רואים את אותה מציאות ואומרים, זה לא, זה, יש פה גורם שלא נותן דין וחשבון לציבור, ומנהל פה מדינה, באמת בלי, לא נותן לנבחרי הציבור לנהל את המדיניות שלהם. לכאן או לכאן. אז בעצם מה שאתה אומר אבל זה שיש פה את הגורם הזה, הגורם המשפטי, שהוא בעצם זה שקובע את המדיניות, אבל לי זה נשמע קצת קשה, כאילו אתה מסתכל על הגורם הזה כגוף אחד, קשיח, כולם שם מכוונים לפי אותה אג'נדה אולי, ואז אולי מצליחים להעביר את המדיניות. אני לא, אני, אני לא... איך זה שכולם aligned, זו השאלה שלי בעצם. לא, אני לא חושב, אני לא חושב, א', אני לא יודע אם כולם aligned. אני יודע שכולם aligned בקטע שהם חושבים שלתת לנבחרי ציבור לנהל את המדינה, כמעט כולם, יש שם חריגים שלא. אבל יש שם הרבה אנשים ששותפים לתפיסה הבסיסית שלנהל, לתת לאותם נבחרי ציבור, שהציבור בטיפשותו הרבה בחר, לנהל את המדינה, זה מעשה מסוכן ולא אחרי. לזה, כן, זה אתוס שעליו גדלו, שחינכו, נאמר במפורש, יש את הספרים שנכתבו על זה, אני מציע להסתכל על המאמר שכתב עוזר שרת המשפטים לשעבר גיל ברינגר, על האתוס והמיתוס שקיים שם, ספרה של דינה זילבר, בירוקרטיה כפוליטיקה, וגם בביקורת, גם בזה, זה פשוט תיאור מציאות. יש פה קבוצה של אנשים שחושבים שהדבר הכי נורא שיכול לקרות זה שמדינת ישראל תתנהל על ידי נבחרי הציבור שלה. עכשיו, האם הם עושים את זה מסיבות פוליטיות של ימין ושמאל? זו שאלה. אני מניח שכל בשנייה שאתה נותן לאדם להכניס את עצמו יותר מדי לתהליך, אז הוא מכניס את הפוליטיקה שלו לתהליך. וברור שאם הוא היה, נקרא לזה שמרן, אז היכולת שלו להכניס את עמדותיו הפוליטיות הייתה נמוכה יותר. והאם יש הטייה בפרקליטות כלפי שמאל? יכול להיות, יכול להיות. אני יודע שבעבר זה ודאי הייתה. אתה רואה אנשים שיצאו מהפרקליטות, בתפקידים הכי בכירים שיש, לפעמים תוך כדי תפקיד, אנשים שהתבטאו בצורה מאוד מאוד קשה, רק לאחרונה ראינו את יהודית קרפ, שהייתה משנה לפרקליטת המדינה, או משנה ליועץ המשפטי לממשלה, שהתבטא מיכאל בן יאיר, אנשים שנמצאים בוועדים המנהלים של בצלם, הקרן החדשה וזה, כן, יש שם, זה משום מה לא יצא לי אף פעם לראות מישהו מסיים את תפקידו בפרקליטות והולך
ומצטרף לכהן החי, את זה עוד לא יצא לראות. מקים מאחז. או מקים מאחז, או זה, זה עוד לא יצא לראות, אבל אני אומר, זה באמת לא משנה. אני חושב שכיום בפרקליטות יש הרבה מאוד אנשים שהם נמצאים במרכז המפה הפוליטית, או אפילו בימין, ויש המון דתיים, זה לא משנה, זה באמת לא משנה. השאלה היא האתוס, האם הם חושבים לתפיסות שלהם, לאתוס הארגוני שלהם, לצורת חשיבה המשפטנית, צריך שתהיה להם המילה האחרונה לאיך מתנהלת המדינה. אני אומר שלא. והם אומרים שכן. וזה הוויכוח האמיתי. ולכן אנחנו יכולים לשתף פעולה הרבה מאוד פעמים בתור התנועה למשילות ודמוקרטיה, גם עם שמאל, גם עם ימין, גם עם מרכז, כי זה באמת, באמת, כל אחד יבוא מהמקום שלו, ושאלתם אותי את השאלה האישית, ולכן עניתי על הרמה האישית, אבל כל אחד יבוא מהמקום שלו, ויגיעו למסקנה משותפת, שהמערכת הזאת לקחה לעצמה סמכויות וכוחות לא לה. אוקיי, היה חשוב לי באמת להתגיע אותך עם הכיוון הפוליטי, כי יש הרבה אנשים שיאזינו לסיבה שבגללה את הזה, ויגידו, טוב, זה, ואני חושב שאחד הדברים ש... אני חושב שהילד שקד אמרה את זה, שהיא פעילה דמות פוליטית שאני מעריך באופן יחסי, קרא לבגץ סניף של מרץ, אני חושב שזה היה אחד הדברים המזיקים דווקא, לא, היא לא קראה לבגץ סניף של מרץ, היא אמרה שפעם קראו לבגץ סניף של מרץ, היום זה כבר לא קרה. היום זה כבר לא, נכון. אז היא בכל זאת כאילו הכניסה את זה, הם כולם שמאלנים, זה משתמע ממה שהיא אמרה, ואני חושב שזה משהו שעוזר לאנשים לעשות איש קש לכל הטיעונים הניטרליים שאתה תגיד, זה פשוט עוזר לאנשים להגיד... אני חושב שמי שמחפש את איש הקש ימצא אותו, אבל אני חושב... אנחנו רואים היום, באמת, ממש לאחרונה יצאו כמה מאמרים בארצות הברית מגישות פרוגרסיביות, שבאות ואומרות, הגיע הזמן שנאמץ את הטיעונים של הימין השמרני. למה? הם הגיעו למסקנה שבית המשפט העליון פחות או יותר יצא משליטתם לעשורים הקרובים. ואז הם אומרים, טוב, הגיע הזמן שנדבר קצת יותר על דמוקרטיה. אני חושב שצריך להגיד את הדברים האלו ביושר כבר מעכשיו, וכל בן אדם שרוצה שחבורה בלתי נבחרת של אנשים תנהל את חייו, שישאל את עצמו אם הוא רוצה שזה יהיה המצב גם עם אותה חבורה של אנשים עם מועצת גדולי התורה של ש"ס, או אותם חבורה של אנשים היא רבני נוער הגבעות, או מאותה חבורה של אנשים היא כנופיית רחביה. זה לא משנה, זה באמת לא משנה. השאלה היא האם אתה רוצה שיהיה לך את היכולת להשפיע על החיים שלך, או שאתה רוצה שאיזה סט ערכים שאתה אולי מסכים עם חלקו, אולי מתנגד עם חלקו, מתנגד לחלקו, האם הוא זה שיקבע בלי שיהיה לך באמת את היכולת לבוא ולהגיד לא, עד כאן לא מקובל עליי. ואנחנו רואים את זה בהמון המון סיטואציות, שנשאלתי על שאלת ההפלות, מה יקרה אם במדינת ישראל יהיה לנו כמו באלבמה חוק שאוסר הפלות. אני הרבה יותר חושש מסיטואציה שיהיה לנו בגץ שיאסור הפלות. זה כל כך הרבה יותר קל שיקרה דבר, כך קרה בעולם, כך קרה במקומות אחרים. מישהו, אתה חושב שכאילו מישהו חתם חוזה עם הפרוגרסיבים או השמאל בישראל, שהבית המשפט תמיד יהיה בצד שלהם, זה לא תמיד יהיה ככה, ואני לא הייתי רוצה, בתור אדם שעמדותיו הפוליטיות ימניות, לא הייתי רוצה לכפות את עמדותיי בהליך לא דמוקרטי. לא הייתי רוצה את הכוח הזה. אם אני הייתי היום שופט בבגץ, לא הייתי רוצה את הכוח הזה. אז למה זה נראה למישהו לגיטימי שבגלל שהרכב של בגץ היום יותר דומה לעמדותיו, הוא יעשה את אותו דבר לי? אני באמת לא מצליח להבין את זה. הטענה אבל שאני הכי שומע הרבה, שזה בעצם קונספירציה, כי זה לא יכול להיות שגם הפרקליטות וגם בית המשפט וגם המשטרה וזה, כולם און בתוך הקונספירציה הזו, והאזרח הקטן לא יודע את זה, ובעצם איך זה שכולם, שכולם בתוך הדבר הזה, והם מצליחים להכתיב מדיניות, שזה כל כך הרבה גורמים שמעורבים בדבר הזה? אני חושב שבאמת העובדה שכל כך הרבה, זה, אני באמת לא חושב, שאתה, ההסתכלות צריכה להיות בשאלה, יש פה איזה אנשים שיושבים ואומרים, אוקיי, היום נכבוש את סוריה, אז בוא נעשה ככה וככה, וניפטר מהפוליטיקאי הזה שהוא נראה לנו טיפוס קצת יותר מדי פרו-סורי. זה לא עובד ככה.
יש, זה לא סוד, יש אליטות במדינת ישראל, וכאשר אתה רוצה שדברים יעבדו חלק ומהר, אתה פועל בדרך שהאליטות מעוניינות. אני פעם בדקתי. אני יודע סדרי עדיפויות בתרבות, אוקיי? בוא ניקח את הדוגמה של השרה מירי רגב מהליכוד, שאמרה, נכנסה בכל תרועה רמה למשרד התרבות לפני כארבע שנים, ואמרה, אני רוצה לשנות את סדרי עדיפויות בתרבות. נכון? זה היה אחד מה... זה, היה לזה, אחר כך זה קיבל את השם הפופולרי נאמנות בתרבות, אבל לא ממש משנה. זה היה אחד מדגלי המדיניות שהיא רצתה לקדם. תגיד שאתה אוהב את זה, תגיד שאתה שונא את זה, זה יפה, זה לא משנה, אבל זה דבר שאפשר לומר, היא חשבה שהבוחרים שלה היו מעוניינים בו, רוב הסיכויים שהיא צודקת, וזה מה שהיא ניסתה לקדם. כמה מכשולים הוצבו על דרכה? כמה זמן? האם באמת עכשיו, אחרי ארבע שנים, אנחנו יכולים להגיד מירי רגב שינתה את פני התרבות בישראל? אני חושב שהיא עשתה הרבה דברים. אני חושב שהיא כן שינתה מעט. אבל להגיד שהיא עשתה מהפך דרסטי? להגיד שהיום התרבות בישראל היא שונה ב-180 מעלות מה שהייתה לפני ארבע שנים? התשובה היא ודאי שלא, לדעתי. עכשיו, ואז חשבתי לעצמי, כמה זמן לקח שמדינת ישראל עברה שינוי פרדיגמה? שוב, הדוגמה של הסכמי אוסלו היא דוגמה מאוד טובה. כמה זמן אתם חושבים מדינת ישראל, לקח למדינת ישראל לעבור מפרדיגמה של מדיניות התנחלות? באמת, לא, אני לא חושב שהיה לפני, לא חושב שהיה לא לפני ולא אחרי. הממשלה שהייתה מ-88 עד 92, זה הייתה אחת הממשלות שבנו הכי הרבה ביהודה ושומרון. לא מוחלט לשיח עם אשף, לא מוחלט למדינה פלסטינית, תרבות בכלל לא, המהפך שעשתה, בזמן שקרה המהפך ב-1992, שעלתה ממשלת שמאל השלטון, בכמעט כל תחום שתרצה לגעת בו, בין אם אנחנו מדברים על משפט, בין אם אנחנו מדברים על חינוך, בין אם אנחנו מדברים על תרבות, בין אם אנחנו מדברים על תשתיות, בין אם אנחנו מדברים כמובן על חוץ וביטחון, מרבית השינויים התרחשו תוך שנה. הסכמי אוסלו נחתמו כמעט תוך 8 חודשים. אוקיי? עכשיו, למה זה? כי בשנייה שאתה פועל לכיוונים שהמערכת רגילה לחשוב בהם, אתה לא הולך נגד כיוון התנועה. אתה לא מנסה לדחוף גלגל במעלה ההר. הכל זורם. אין אף אחד ששם לך ברקס, אין אף אחד ש... כי זה ברור, כי זה מה שעושים. אבל תיארת המצב שזה לא המערכת רגילה בכיוון מסוים. לא, לא, אז אני אומר, מה שקרה זה שבמשך, הייתה איזו אנומליה קצרה מ-1977 עד 1992, שבה היה שלטון ימין, גם לא ממש, כי היה חלק מהזמן ממשלת אחדות וחלק מהזמן זה, ואז ב-92, מה שנקרא, חזרו בעלי הבית, והכל... הכל נפתח לקראתם, כל הדלתות, והכל רץ נורא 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 מהר. ועכשיו, אפשר לדבר, כתב על זה, ארז דדמור כתב את ספרו, מדוע אתה מצביע ימין מקבל שמאל, הסביר איך המנגנונים עובדים, אפשר לתת עוד המון דוגמאות, אני לא חושב שזה מטרת השיח הזה, אבל אני כן אומר שצריך להבין, שזה לא צריך שזה יבוא בהנחתה מלמעלה, פשוט הרבה הרבה יותר קל לעשות מה שהמערכת רוצה. עכשיו, זה לא... יושב פלוני או אלמוני בחדר סגור, אלא פשוט, אם אתה תנסה לעשות משהו שמתאים למערכת, היא כבר תדאג ליישר לך את הדרך, וזה גורם לפוליטיקאי לעשות את זה. שוב, אם ניקח את הדוגמה של ההתנתקות, בזמן ההתנתקות, נשיא בית המשפט העליון, שוב, לפי העדויות, אז במקומו אמר, כל התיקים מגיעים אליי, כדי שחס ושלום לא יהיה איזה שופט, שייתן צו ביניים שמעכב משהו, והוא קבע לעצמו את כל התיקים, כדי שהמערכת תזרום מהר. שזה רוח לא גבית דבר. לעומת רוח נגדית, זה עלייה או ירידה. כן, כן. עכשיו, אז אהרון ברק יזם את ההתנתקות? אני לא חושב. חשב על זה? לא חושב. האם הוא דאג שלא יהיה שום דבר שיחסום אותה, וזה גרם לזה שבאמת בתוך זמן נורא נורא קצר אפשר היה להוציא לפועל תוכנית כל כך גרנדיוזית, שבאמת צצה משום מקום? כן,
האם זה לא באג דמוקרטי? האם זה לא באג דמוקרטי שהציבור במדינת ישראל רוצה לעשות שינוי בהשכלה גבוהה, בתרבות, ולפתוח פקולטה לרפואה באוניברסיטת אריאל, אז צריך שר החינוך לירוק דם ולנהל תהליכים ובגצים שמוגשים ועיכובים, ואם הוא היה רוצה לפתוח פקולטה לרפואה בכפר ערבי, אז כל המערכת הייתה מתיישרת לפי איך שהוא רוצה. עכשיו, שוב, אני חושב שצריך לעשות גם וגם את זה. אני לא מדבר עכשיו בתור מה המדיניות הטובה ומה המדיניות הרעה. אני שואל את עצמי, האם אני חושב שנבחרי הציבור שלי צריכים להתקל במערכת שיש לה אג'נדה? ואני לא חושב שמערכת פקידותית צריכה שתהיה לה אג'נדה של המדיניות. אוקיי. אז אני יוצא אותך רגע. אתה זרקת כמה דוגמאות, והן דוגמאות שמצוינות, אבל אני ארצה שנצלול אולי לכמה מהן בהמשך. אני רוצה לקחת אותנו בכל זאת צעד אחורה ולנסות לתת את התמונה יותר כללית, כי כבר צללנו לפרטים ומה המצב, או אתה יודע, אתה כבר ממש מצדיק את מה שאתה אומר, אבל בוא רגע נבין מה אתה אומר, או בוא ננסה לאתגר את מה שאתה אומר. יש פסק דין מפורסם שנותנים, מי שחושב אחרת ממך נותן בדרך כלל את בגץ כל העם, שבו שר הפנים, בשנות ה-50, שר הפנים רצה לסגור עיתון שביקר אותו, ביקר מדיניות שלו, ובית המשפט העליון בעצם מגן על האזרח הקטן, אוקיי? אז יבואו אלה שיגידו, זה, בשביל זה בדיוק צריך, בית המשפט בעצם פסל את ההחלטה לסגור את העיתון, והעיתון נשאר פתוח. אז אנשים יגידו, בשביל זה יש לנו בגץ, שיוכל לראות את עריצות הרוב, ולהגן על האזרח הקטן ממנה. אז איפה אתה לא מיושר עם זה, ולמה אתה חושב ש... אם אתה חושב שחרגנו מזה, אז בוא רגע נפרק את זה מההתחלה. איפה חרגנו מזה? אז א', אני כמובן חושב שבגץ כל העם הוא אחד מפסקי הדין החשובים שניתנו במדינת ישראל. לא יודע אם הוא הגן על אזרח קטן ספציפית, או אני לא יודע אם... אני לא יודע אם אני הייתי יושב שם, אם הייתי נותן אותו פסק דין, אבל לא, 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 לא לגופם של דברים, אני חושב שפסק הדין הזה הוא פסק דין חשוב, ונכון, וטוב שניתן. פשוט חושב שאין שום קשר בין מה שבגץ עושה היום לבין מה שקרה אז. אבל בוא נדבר שנייה על פסק הדין ונבין מה הלך שם. היה חוק מנדטורי שאפשר לשר לסגור עיתון, פחות או יותר מכל סיבה שהוא רוצה. זה החוק שכנסת ישראל לא חוקקה, לא חשבה עליו מעולם, פשוט הוא עבר, קיבלנו אותו בירושה, ממשטר לא ממש דמוקרטי, ונעשה בחוק הזה, במקרה של כל העם, לדעת בית המשפט, שימוש לא ראוי. זאת אומרת, לא לזה התכוון המשורר. גם אם יש סיבות לפעמים לסגור עיתון, זה לא כי הוא כתב משהו לא יפה על בן גוריון, או אפילו לא אם הוא כתב משהו שעלול לעורר... לעורר קבוצות מאוכלוסייה, לא יודע, להסתה, אבל זה, המבחן של ההסתה הוא מבחן של, בעצם הגרנת אימץ שם את המבחן של ההסתה, שאימץ בית המשפט העליון האמריקאי, של סכנה ברורה ומיידית, ואמר, גם אם אתה טוען שיש פה הסתה, אתה צריך להראות, או לפחות לחשוב, שיש פה סכנה ברורה ומיידית, שמישהו יקרא את העיתון, וישר יוצא, לוקח תת מקלע ועולה על הכנסת. אם זה המצב, אז מותר לך לסגור עיתון. אם זה לא המצב, אל תסגור את העיתון, כי חופש ביטוי הוא הרי חשוב. עכשיו, חופש ביטוי באותו זמן לא היה כתוב בשום חוק במדינת ישראל. אבל זה כן היה בהחלט הנחת יסוד של החברה הדמוקרטית בישראל, ובגץ פירש נכונה, במקרה הזה, את ה-DNA של החברה הישראלית, שאנחנו בגדול כן מאמינים בחופש ביטוי, אולי לא בגרסתו ה... יותר פרועה, שנקרא לה, ובינה יותר טובה, שיש בארצות הברית, ששם באמת מגבלות על חופש ביטוי, זה באמת קו אדום, ואי אפשר לגעת בזה, אבל כן, אנחנו באופן עקרוני מדינה דמוקרטית, אנחנו מדינה דמוקרטית, אחת מהמדינות המועדון די אקסקלוסיבי, שהיא מדינות שהן דמוקרטיות מאז הקמתן, ומעולם לא חוו תקופה לא דמוקרטית, אז כן, אנחנו מאמינים בחופש ביטוי, ובא בגץ ואומר, הלו, גם אם ניתנה סמכות בחוק, צריך להפרש את החוק בצורה כזאת, שזה לא התכוונו לסיטואציה, שמעין הסיטואציה שאתם עשיתם. במינוח של העילות המשפטיות, מדובר בעילת החוקיות. כלומר, נכון שיש לך חוק, אבל לא לזה התכוון
מחוקק. עכשיו, מה יכול, איך יכול היה בן גוריון שאליו הופנה הצו להגיב? מה הוא היה יכול לעשות? הוא היה יכול להגיד, אוקיי, בית המשפט אמר, אבל בית המשפט לא מפרש נכון את רוחות החברה של ימינו. אני אגש לכנסת, ואני חוקק חוק, שאומר שמותר לי לסגור עיתון גם אם זה לא סכנה ברורה ומיידית. ואם הוא היה עושה את זה, אז בגץ של כל העם, אותו בגץ, אותם שופטים אמיצים וגיבורים, היו אומרים, אוקיי, מקבלים את הדגל, ואומרים, טוב, טעינו, כנראה שטעינו. או לא טעינו, צדקנו, אבל המחוקק הוא המלך, הוא הקובע, ואם החוק של הכנסת עשה את זה, אז אנחנו צריכים לכבד את החוק. זה, עכשיו, הסיטואציה הזאת חזרה על עצמה, במקרים אחרים שלא במקרה קולן, המון המון פעמים. אחד מפסקי הדין המפורסמים בתחום חופש העיסוק נקרא בז'רנו. פסק דין ממש בערך מאותה תקופה, אפילו קצת קודם, שבו בית המשפט אמר, אתה לא יכול לפגוע בחופש עיסוק של המאחרים במשרד הרישוי בלי הסמכה מפורשת בחוק. אז יש בז'רנו אחד, ואז הכנסת תקנה את החוק, ואז יש בז'רנו שתיים, שתקנו את החוק ואמרו, כן, אפשר לעצור את המאחרים במשרד הרישוי. ובית המשפט אמר, אוקיי, עכשיו זה בחוק. מצטערים חבר'ה, למרות שחופש עיסוק זה דבר חשוב, אתם לא תקבלו. וכך זה קרה בהפקעת קרקעות, וכך זה קרה בהמון המון המון נושאים. כאשר בית המשפט אמר את דברו פעם אחת, המחוקק ענה לו, אוקיי, טעית, אנחנו כן התכוונו לזה, אנחנו כן רוצים שזה יהיה במפורש, ואז בית המשפט כיבד את רצון המחוקק. במקרה של כל העם, הגדולה היא לא של בגץ, זה שבגץ נתן פסק הדין של כל העם, זה כמעט טריוויאלי, אם אתה מכיר את הסיטואציה של בגץ דאז. הגדולה היא של בן גוריון והמחוקק דאז, שלא היה לו שום בעיה להעביר חוקים מאוד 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 לא דמוקרטיים. להזכירכם, היה באותה תקופה ממשל צבאי על ערביי ישראל, זה לא שהיינו מדינה סופר דמוקרטית אז, כלומר, היינו, אבל לא הכי הכי בעולם. ובכל זאת, בן גוריון לקח את פסק הדין ואמר, וואלה, צודקים, נכון, אני לא הולך לתקן את החוק ואני לא הולך לתת לעצמי את הסמכות לסגור את העיתון. אז מגיע לבן גוריון הכבוד, לכנסת הכבוד. נכון שבגץ שיחק תפקיד נחמד בנושא הזה, חשוב, פסק דין יפה, תמיד מצטטים אותו. אבל מכאן ועד לבוא ולהגיד, אני מאוד בעד שבית משפט ייתן פסקי דין כאלו. אני מאוד בעד שבית משפט יבוא ויגיד, במקרים שאליהם ברור שהמחוקק או לא התכוון, או לא חשב עליהם, שידחוף, אפילו שידחוף יותר לכיוון של זכויות, כן, כי זה תפקידו במארג של הכוחות. אני לא חושב שזה לא תפקידו של בגץ. אבל כאשר המחוקק בא ואומר, לא, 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 לזה התכוונתי, אז הוא צריך להגיד, אוקיי, בסדר, אז אני לא התפקיד שלי לנהל את המדינה, לא התפקיד שלי לקבוע את החוקים. אני צריך לפעול לפי החוקים שהכנסת בחרה. אז שוב, יבוא מי שחושב אחרת ממך ויגיד, אוקיי, כשיש משהו ספציפי שהחוק מדבר, כמו שתיארת, לי מותר לסגור עיתון, גם אם לא כך וכך, אז בגץ אמור באמת ללכת לפי לשון החוק, אבל שהחוק הוא יותר פלואידי וכללי, בגץ יש לו חופש לפרש, ולכן זה כן הסמכות שלו לפרש, ו-35 שנה קדימה זה מה שבגץ עשה, הוא בעצם הבין שיש לו את הזכות לפרש. בוא, מה לא נכון בזה, או אם אני אכוון אותך קצת יותר, מה הסיפור הגדול במהפכה החוקתית, שאנחנו כל הזמן שומעים עליה, מה שונה כל כך מכל העם? מה זה? הכנסת לא התנגדה לבגץ, אחרי, פשוט קרה אותו תהליך שאתה אומר, לכאורה, והכנסת לא התגברה על בגץ, ולכן הגענו למצב הזה, אז מה אתה רוצה? א', קרו כמה דברים, אבל במהפכה החוקתית, בגץ החליט שגם אם הכנסת תתקן את החוק, הוא לא יקשיב לה. כלומר, גם כאשר הכנסת מחוקקת את החוק ומתקנת אותו ומתקנת אותו שוב, ומבהירה ומדגישה עם שני קווים שחורים למטה ומרקר מלמעלה, בגץ אומר, אוקיי, אז אני מבטל את החוק. זה קרה 3 פעמים בחוק המסתננים, זה קרה 3 פעמים בחוק הגיוס, זה קרה בחוקים שבגץ אפילו לא היה מספיק הגון לתת להם את מכת החסד ולהרוג אותם ולהגיד ביטלתי את החוק, אלא סתם התעלם מהם, בלי לתת יותר מדי כבוד למחוקק, כמו למשל סעיף 7א בחוק יסוד הכנסת, שאומר מי יכול להתמודד לכנסת ומי לא,
ופשוט הוא החליט שהוא יפרש אותם בצורה כזאת, שאם אתה במפלגה של, שקוראת לתומכת בטרור, אז הסיכוי שתיפסל פחות או יותר אפסי, גם אם אתה יושב ומכווין טילים של החיזבאללה תוך שימוש בחסינות הפרלמנטרית שלך, אז לא יעשו לך כלום, אבל דווקא משום מה את ההסתה לגזענות הוא לא ממש נעצר שם, ואז הוא כן יכול לפסול את מיכאל בן ארי. בגץ פשוט פחות לוקח את החוק, לוקח את כוונת המחוקק, אומר, אוקיי, שמעתי, ועושה מה שהוא רוצה. עכשיו, בשנייה שהדבר הזה קורה, שאין כבוד, אין כבוד למילים של המחוקק, אין כבוד לכוונה של המחוקק, אין כבוד לתכלית שהמחוקק מנסה להשיג, אז בית המשפט הפסיק לפעול כקשור לחלק מרשויות השלטון של מדינת ישראל. הוא החליט שהוא שליט מעל כולם, הוא יכול להחליט מה החוק אומר, ואם החוק אומר מה שלא מוצא חן בעיניו, הוא יכול להתעלם ממנו. עכשיו, הוא עושה את זה לחוק, זה בעיה, הוא עושה את זה גם לחוזים, גם אם אני אעשה איתך חוזה, אז הוא יחליט שהחוזה שלי איתך אומר משהו ששנינו לא התכוונו אליו. זה גם יכול לקרות. והוא עשה את זה. קיצור, בית המשפט החליט שמעכשיו הוא ואין בלתו, והאימפריאליזם השיפוטי הזה מייצר בעיה דמוקרטית, הוא מייצר בעיה במערכת המשפט, הוא מייצר חוסר אמון במערכת, הוא מייצר המון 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 נזקים שפוגעים בכולנו. ואנחנו רואים את התוצאות באמון הציבור בבית המשפט, אבל עכשיו, המחוקק מנסה כבר הרבה מאוד שנים להגיד לבגץ שהוא טועה, ושהוא לא מפרש נכון את מה שהמחוקק אמר לו. אבל בגץ מצפצף, פשוט מצפצף. ואני חושב שאולי אנחנו נמצאים עכשיו בעיצומו של האירוע הכי, נקרא לו כמעט קיצוני, בסיטואציה הזאת, שהכנסת התכנסה בחגיגיות רבה, וברוב של 61 חברי כנסת, להזכירכם, חוק יסוד כבוד אדם וחירותו לא עבר ב-61 חברי כנסת, הצביעו בעד 32, אבל ברוב של למעלה מ-61 חברי כנסת, הצביע כנסת בעד חוק יסוד מדינת ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי. מה בגץ עשה? אחרי שבמשך שני עשורים וחצי בערך, בגץ מוכר לנו שיש לנו איזו פירמידה, ויש לנו פירמידה נורמטיבית, שמה שעומד בראש זה חוקי היסוד, ומתחתיהם החוקים הרגילים של הכנסת, ומה שהוא בסך הכל עושה זה לפרש את מה שהכנסת אמרה לו, והכנסת אמרה לו שחוקי היסוד נמצאים למעלה, והכנסת אמרה לו שצריך להתייחס אליהם ברצינות, כי הרי קרא לזה חוקי יסוד. אחרי שסיפרו לנו את הלוקשים האלו כל כך הרבה זמן, אז מה בגץ עושה כשמושת את נגד חוק יסוד? היה צריך להגיד, עם כל הכבוד, אין לי מה לעשות בתיק הזה. אני לא יכול לבקר את חוקי היסוד. חוקי היסוד הם פירמידה, הם במקום הכי עליון. אני לא יכול לבוא ולדון בשאלה האם לבטל חוק יסוד כן או לא. במקום לעשות את הדבר הפשוט הזה, מה בגץ עשה? קבע את העתירות לדיון לפני 11 שופטים. אז כנראה שהוא חושב שגם חוקי היסוד לא ממש מחייבים אותו. אז מה כן מחייב אותו? מה מחייב את שופטי בגץ? למי הם נותנים דין וחשבון? כשהם נשבעים אמונים לחוקי מדינת ישראל, למה בדיוק הם מתכוונים? אני לא יודע למה הם מתכוונים. אז שמחה, אתה בעצם אומר פה משהו מהפכני ממש, שהמחוקק הוא זה שקובע את החוקים, ובגץ הוא זה שצריך לאכוף. אבל אין שום סנריו שבו כן צריכה להיות מילה אחרונה לבגץ, אם זה יהיה חוק שהוא באמת אנטי-דמוקרטי, נוגד, אני לא יודע, משהו באמת קיצוני, שבו בגץ צריכה להיות לו המילה האחרונה? תמיד הכנסת בסוף תהיה את המילה האחרונה ב... א', אני מתקשה לדמיין סיטואציה שאתה מדבר עליה, כלומר, לא נתקלתי מעולם בסיטואציה כזאת, אגב, גם לא ראיתי בעולם מקומות שבהם התרחשה סיטואציה כזאת, ואכן בית משפט הצליח לעשות משהו בעניין. רוב הסיכויים שאם יהיה סיטואציה כזאת, בית המשפט הוא יהיה זה שגורם אותה, ולא הוא יהיה זה שמונע אותה. תמיד הדוגמה היא לגרמניה הנאצית, כמובן. כן, כמובן שהדוגמה של גרמניה הנאצית היא הדוגמה. שמענו כולנו את נשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות, באולמות בנירנברג, שישבה ודיברה והסבירה איך מערכת המשפט, בגידת המשפטנים, על דוכני הנאשמים, בנירנברג, עמדו משפטנים בין היתר, כי מערכת המשפט לא רק שהיא לא מנעה את עליית הנאצים, היא התגייסה לטובת עליית הנאצים, היא חשבה שהנאצים זה הברכה הכי טובה שבאה לאנושות,
ואם אתה היית בתקופה של רפובליקת ויימר, אם אתה היית מבצע רצח פוליטי של, שימני היה רוצח שמאלני, בקומוניסט, בגרמניה, בוויימר, אז הוא היה יוצא עם עונש קל, ואם שמאלני היה רוצח ימני, הוא היה יוצא עם עונש חמור, אולי אפילו, אני לא יודע אם היה שם עונש מוות, נראה לי שלא, אבל הוא יוצא עם עונש די חמור, ומערכת המשפט זיהתה, אגב, לא כזו, זה לא הייתה כזאת טעות, היא זיהתה את עליית הקומוניסטים כסכנה גדולה מאוד לגרמניה, שוב, לא כזה, זה לא כזו טעות מופרכת, מקומות אחרים שעלו הקומוניסטים, אני לא בטוח שהתוצאה הייתה הרבה הרבה יותר טובה מאשר עליית הנאצים, והיא זיהתה את עליית הקומוניסטים כסכנה, זיהתה את היטלר ואת בכלל את הכוחות הימניים כמושיעים מפני עליית השמאל הקיצוני של הקומוניזם, ונתנה להם רוח גבית, וזה מה שקרה, זאת אומרת, מערכת המשפט היא זאת שתמכה בעלייתה. לכן אני אומר, וההנחה לפיה תהיה איזושהי אסופה מושלמת, יבוא מצב שרוב חברי הכנסת משום מה יחליטו לחוקק חוק שהוא עד כדי כך מזעזע. ובמקרה, הם לא יצליחו לפני זה, אין שום סיבה בעולם אגב, לבטל את בית המשפט, או למנות שופטים כרצונם, או לעשות זה, ואז באמת מה שישאר לנו כנגד הרוב המוחלט, שגם נהנה מרוב בציבור, כי הרי חוק שעובר בכנסת ולא נהנה מהסכמה ציבורית רחבה, אז מהר מאוד, או יבוטל, או שתהיה מרד. אנחנו מדברים על חוק מאוד מאוד לא דמוקרטי, אני אנסה לחשוב איזה סיטואציה. אז אנשים יצאו לרחובות, אנשים יפגינו, לא, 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 אז מדובר גם, יש רוב חזק ומוצק בציבור שתומך בזה, באותו חוק נורא והיום, שהתיאורטי שאנחנו מדברים עליו. ואז, באותה סיטואציה, נורא נורא, באמת שאני לא מצליח לדמיין אותה, אז יבואו איזה שלושה שופטים עם גלימות שחורות, בני 70, והם יגידו, חבר'ה, החוק לא טוב, וכולם יגידו, טוב, סדר, אז הם אמרו. כאילו, אני באמת לא מצליח לדמיין את הסיטואציה הזאת. זו סיטואציה פיקטיבית לחלוטין. אנחנו מדברים על איש קש ואיש ברזל, זה לא, אני אפילו לא, אפילו איש קש לא הייתי נותן לאותה סיטואציה הזויה. ואני באמת מחכה לראות מישהו שהביא לדוגמה, שבאמת שופטים הצליחו לעצור עלייה של שלטון דיקטטורי. אז תן לי רגע, אז תן לי זה. אז כמובן שבאמת אם הדיבור, שאם היה בית משפט עצמאי בגרמניה, אז היטלר לא היה מוציא, לא היה פותח מלחמות ולא היה מתכנן ומבצע את השמדת היהודים, אם היה טופס A4 שכתוב עליו אסור, אז היטלר היה עוצר, כמובן שזה טיפשי. אבל בוא, בכל זאת, יש אנשים היום, שחושבים, אני לא ביניהם, אבל יש אנשים שבהחלט חושבים שבישראל היום יש חוקים שהם לא בדיוק דמוקרטיים. אני יודע, אני יכול להסתכל, יש אנשים שחושבים את זה על חוק הלאום, יש אנשים שחושבים את זה על חוק הפונדקאות, יש אנשים שחושבים את זה על הכוונה לספח שטחים, שזה יהיה לא דמוקרטי, אז אותם אנשים שאומרים, זה לא דמוקרטי, כשאתה אומר, אני לא מצליח לדמיין סיטואציה, אז אמורי, אתה עוצם את עיניך. הנה, זה לא דמוקרטי בעיניי, ופה אני צריך שבגץ יגן. אז המשמעות היא שיש הרבה מאוד אנשים במדינת ישראל, שהתודעה הדמוקרטית שלהם היא עד כדי כך לא מפותחת, שהם חושבים שחוק שהוא לא אוהבים, שבגלל שהם לא אוהבים חוק, הוא אוטומטית נחשב לא דמוקרטי. ואנשים עם תודעה, באמת, אחד מהדברים, ההצדקות, לבית משפט, תמיד אהרון ברק אומר, אין לנו מסורת דמוקרטית. הוא צודק, לאנשים שתומכים בבית המשפט העליון, אין מסורת דמוקרטית. והם חושבים שאם הם לא אוהבים חוק, הם לא מצליחים לנמק את זה, ויש בחירות, ובכל זאת הציבור בוחר לחוקק את החוקים שהם לא אוהבים, אז טוב, אז אין מה לעשות, חייבים דיקטטור שיציל אותנו מהציבור שחושב לא כמונו. עכשיו, אני יכול להגיד את זה על המון המון חוקים, שאני חושב שהם לא טובים. ואני חושב שצריך לשנות אותם ולבטל אותם. יש דרך במדינה דמוקרטית איך לשכנע אנשים אחרים בצדקת טענותיך. מי שבא ואומר, אני לא מצליח לשכנע אנשים אחרים בצדקת טענותיי, אז אני רוצה שבגץ יעשה את העבודה הזאת בשבילי. הוא גם הורס את הטענות שלו, וגם הורס את בגץ. כי בסופו של דבר, אם אתה משתמש בגרזן שלך לתקוע מסמרים בקיר, אז הוא לא יחתוך לך את העצים כשצריך אותו. אין, אתה משתמש בכלי הלא נכון, הכלי לבטל חוקים שהם בעיניך לא טובים. ולשכנע מספיק אנשים לבטל אותם. אוקיי. זה, אז...
אי אפשר לבוא ולהגיד, כל חוק שאני לא אוהב, הוא לא דמוקרטי. בוודאי, החוק הפונדקאות, אתה מבין, אתה הבאת לי דוגמאות נורא יפות. חוק הפונדקאות הוא חוק לא דמוקרטי. יא רבי, כאילו, יש 2.5 מדינות בעולם שנותנות פונדקאות להומוסקסואלים, ובגלל שמדינת ישראל היא לא הראשונה, השנייה, השלישית או הרביעית, אז אנחנו, זהו, קץ הדמוקרטיה. כאילו, נו באמת. אנחנו נפלנו על השכל. אם מי שאומר לי שחוק הפונדקאות הוא חוק לא דמוקרטי, אני אומר לו, אדוני, לך תפתח מילון, אתה לא יודע מה, זה דמוקרטי. סתם, צריך להגיד שאני חושב שאין שום מדינה באירופה שמאפשרת את זה, נכון? אולי... אני אומר שוב. אולי יש אחת, אולי יש אחת. עכשיו, תחשוב מה שאתה רוצה על פונדקאות. יכול להיות שאתה חושב שפונדקאות זה דבר נורא והיום, יכול להיות שאתה חושב שפונדקאות זה טוב להטרוסקסואלים, להומוסקסואלים, זה ממש לא משנה. אבל לבוא ולהגיד שאם מדינת ישראל היא לא הראשונה בעולם שמאמצת את התזה שלך, סימן שאנחנו לא מדינה דמוקרטית, אז באמת, לך תלמד מה זה דמוקרטיה, זה מה שיש לי להגיד לבן אדם הזה. אבל אם אתה מנסה לכפות עליי באמצעות בית המשפט שאני אהיה מדינה הראשונה בעולם שנותנת לזוגות הומוסקסואלים להיות פונדקאו, לא, אם לא הראשונה, החמישית, השישית, אז אני אומר, יכול להיות שזה שינוי טוב, יכול להיות שזה שינוי לא טוב, תן לציבור בישראל להחליט באיזה קצב הוא רוצה לאמץ את השינוי. זה אמירה כל כך נוראית. אוקיי, סבר, אני רוצה רגע לקחת אחורה. אנחנו צוללים לפרטים, ואני לא מצליח להבין מה לדעתך קרה במהפכה השיפוטית. אגב, השם המהפכה השיפוטית זה אהרון ברק, הוא הרגע אותו, נכון? הוא זה שהתייחס לזה כמהפכה שיפוטית, נכון? הוא קורא לזה המהפכה החוקתית. חוקתית, סליחה. אוקיי, אז מה מהפכה שם? מה קרה? ואולי מה לדעתך קרה שהוא לא תקין? ולמה זו כזאת נקודת, אתה יודע, נקודת מפנה בתפקידו של בית המשפט העליון בישראל? מה... טוב, אז א', אני באמת... א', אני באמת ממליץ, התפרסם בשבוע שעבר, במקור ראשון, כתבה מצוינת של נתאל בנדל, שהוא פשוט סקר את הטיימליין של הפסקי דין ואת הדרך המאוד מאוד מתוחכמת ויסודית שבה בגץ לרשות אהרון ברק, ועכשיו זה כבר המשך גם בלעדיו, אבל בגדול זו תוכנית של אהרון ברק, ושמגר אולי אפילו גם, לשנות את התפקיד של בית המשפט בחברה הישראלית. יהיה לינק, כן, כתבה מצוינת. יהיה לינק. עכשיו, זו כתבה באמת מצוינת, היא מראה את הטיימליין, וזה חשוב. אבל אני אומר, בסופו של דבר זה לא מהפכה אחת. בסופו של דבר, בית המשפט, הפרדת הרשויות, העקרונות שאנחנו באמת מכירים בתרבות המערבית ממונטסקיה, ובתיאוריות, בניירות הפדרליסט, ובכל ה... בכל המבנה של הדמוקרטיה המערבית המתוקנת, המקובלת, מדברת על שלוש רשויות, והיא מדברת על הרשות השופטת, אז בארצות הברית, הביטוי הידוע הוא הארנק והחרב, או שאין לה ארנק ואין לה חרב, או היא הרשות החלשה ביותר, שהרשות השופטת היא אמורה להיות מוגבלת, כי בשנייה שאתה נותן לאותו אדם לקבוע את החוקים רטרואקטיבית ולהכיל אותם על אדם, זה כוח מאוד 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 חזק. בין אם אתה עושה אותו במשפט הפלילי, בין אם אתה עושה אותו במשפט האזרחי, וגם אם אתה עושה אותו במשפט המנהלי. תחשוב על סיטואציה שבה אתה יושב השופט, מחליט, יש סדרת סרטים נראה לי כזאת, עם סילבסטר סטלון, השופט, הוא מחליט ישר שעשית את העבירה וגם הוציא אותך להורג במקום. השופט הנודד הזה. אז הנה, יש לנו עכשיו שופט נודד. הוא מחליט מה החוק, כלומר, זה לא שהחוק אמר את זה קודם, הוא מחליט מה החוק, הוא מחליט גם למחוקק מה המחוקק אמר והתכוון, וישר מיישם, וישר מבצע, וישר נותן צו לעשות את מה שהוא חושב, אז אין הפרדת רשויות, ואין חירות, וכל המנגנון של הפרדת רשויות נעלם לנו. עכשיו, בית המשפט עשה את זה, החולשות האימננטיות שקיימות לכל מערכת משפטית בעולם, אחת זה שהיא לא מחליטה בעצמה במה היא דנה, צריך שמישהו יביא לה את התיק. בין אם אנחנו מדברים במשפט הפלילי, אז יש הפרדה בין התביעה לבין בית המשפט. אם אני לא מחליט להגיש כתב אישום, כתובע כללי, כיועץ משפטי לממשלה, אז התיק לא יגיע לבית משפט. אז גם אם בית המשפט מאוד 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 בוער להרשיע אדם בעבירה של הפרת אמונים, אבל אני כיועץ משפטי לא חושב שהוא עבר עבירה של הפרת אמונים, אני לא אביא לו את התיק.
גם אם בית המשפט משוכנע שעבר נעברה עבירה של אונס, ואני כיועץ משפטי חושב שלא, אני לא אביא לו את התיק, אז יש לי פה דאבל צ'ק, יש לי פה בקרה, שלא יהיה לרשות שמחזיקה הרבה כוח, זה במשפט הפלילי. במשפט המנהלי גם, לרשות המבצעת מותר לעשות המון המון דברים. כל זמן שאין אדם שנפגע, ואת את הדוגמה של כל העם, אז יש בן אדם שמוציא עיתון, שנפגע מהחלטה שלטונית, אז הוא בא ועותר. אבל אם אין אדם, אלא כל החלטה שלטונית שהיא, יכול לבוא כל אדם שהוא ולהגיש נגדה עתירה, אז בית המשפט יכול לעסוק בכל נושא שלטוני. גם אם יש נפגע, גם אם אין נפגע. אז בית המשפט העליון באמת לאורך השנים לקח ועשה מהפכות אחת אחרי השנייה. הוא עשה מהפכה של זכות העמידה. קודם כל, כל אחד יכול לבוא ולפנות, בכל נושא. זה כבר הוריד בלם מאוד רציני ממערכת המשפט, כי עכשיו כל אחד יכול לדון בכל נושא. זה משהו שהוא ייחודי למדינת ישראל, או שזה שכיח? מאוד ייחודי. מאוד מאוד ייחודי. אנחנו עשינו על זה מחקר בתנועה למשילות ודמוקרטיה, לא מצאנו אף מדינה אחרת שהדבר הזה קיים. זה פשוט דבר ש... נשמח אם תשלח לנו את זה, נשים לינק גם למחקר הזה. אז אתה אומר עכשיו, כל אחד יכול להגיש עתירה, וזה גם מציף את המערכת, כולל הצפה... כמובן, זה מציף את המערכת, ויש עוד קשבים, אבל אני כרגע מדבר על מגבלות על כוחו של בית המשפט. כן. אז המגבלה המרכזית של זכות העמידה, שהייתה נהוגה והלוכה פסוקה, פשוט נעלמה. אחר כך, בית המשפט היה כבול לחוק. היה כבול למה שכתוב בחוק. אבל אם אתה מפרש חוק באופן, בשיטת פרשנות שהיא... נקרא לה שיטת פרשנות פוסט-מודרנית של מות המשורר, שאתה יכול לקחת את לשון החוק ולהחליט בעצמך מה זה גורם לך להרגיש. לפי מידה הסבירות. לא סבירות אפילו, אני מדבר על פרשנות, מהפכה הפרשנית שבית המשפט עשה. שאתה יכול להגיד, החוק זה לא מה שכתוב בו, יש את התכלית של החוק, ולא סתם התכלית של החוק, מה שכתב התכוון המחוקק, אני יכול לבדוק מה המחוקק התכוון, כשיש לי לשון, הלשון לא בחוק לא ברורה, אפשר להבין אותה לכמה שיטות וגישות, אז אני יכול לנסות לראות בדברי ההסבר של החוק למה התכוונו, אני יכול לקרוא את הדיונים בכנסת, בוועדות, אני יכול לאט לאט לנסות להבין מה בכל זאת התכוונו במקרה הזה ובמקרה הזה. לא, יש לכל חוק תכלית, קרא לזה השופט ברק, התכלית האובייקטיבית, שהיא בעצם התכלית שהשופט מחליט, מה התכלית של החוק. ואז ממילא אני מפרש את החוק בהתאם לתכליתו. ואם כתוב שחור, הוא לפעמים יכול להיות לבן, ואם כתוב רשאי, אז זה לפעמים חייב, ולפעמים לא, ואין שום ודאות משפטית. השופט עצור רגע. אז א', רק אנקדוטה, באמת הזכרת את זה קודם, היום הרבה חוזים וחברות שעושות חוזים בתוך ישראל, בכלל הן עושות את זה לפי הדין של לונדון או ניו יורק, כי באמת גם בחוזה ביני לבין עסק אחר, אז יכולים לפרש את זה לפי התכלית האובייקטיבית של החוזה. אבל עצרתי אותך כי אני רוצה שתיתן דוגמה. אני חייב דוגמה, כי זה נשמע לא הגיוני, זה נשמע באוויר. נשמע באוויר, אוקיי. אז למשל, הדוגמה, א', יש ציטוט מאוד יפה, לפני הדוגמה יש ציטוט מאוד יפה, שפסק דין, נקרא פסק דין מזרחי, לא פסק דין בנק המזרחי המפורסם, 1995, פסק דין מזרחי, שבו השופט ברק אומר, מילותיו של החוק אינם מבצרים שיש לכובשם באמצעות מילונים, אלא עטיפה לרעיון חי, ממש שירה, אתה רואה שירה. אבל אני אומר, אתה יכול הרבה מאוד פעמים לראות שסתם, עכשיו היה פסק דין לאחרונה, בעניין להכניס את המשפחות של המשפחות פלסטיניות לטקס יום הזיכרון האלטרנטיבי. פסק דין שניתן רק לאחרונה. עכשיו, אתה יכול לראות שלפעמים החוק המסמיך פה במקרה הזה, זה החוק שמאפשר לשר הביטחון להחליט מי נכנס ומי לא נכנס מיהודה ושומרון לישראל, פלסטינים שנכנסים או לא נכנסים. לפעמים החוק המסמיך מאפשר שיקולים רחבים, ובית המשפט עצמו כותב בהרבה פסקי דין שמתאפשרים שיקולים רחבים, אפשר להחליט להכניס או לא להכניס אדם מסיבות הומניטריות, אפשר מסיבות ביטחוניות, אפשר בוועדת חריגים
להחליט שהאירוע מיוחד מספיק, או לא, לא משנה, שיקולים מאוד רחבים. ולפעמים הוא אומר, לא, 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 זה רק שיקולים ביטחוניים. מתי הוא אומר, עכשיו זה אותו חוק, אותו חוק, זה לא, החוק לא משתנה מפעם לפעם. מתי הוא אומר שהשיקולים הביטחוניים הם, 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 הם רק, מותר לשקול רק שיקולים ביטחוניים? ומתי הוא אומר שאסור לשקול, שאפשר לשקול גם שיקולים נוספים? תלוי, תלוי בשופט, תלוי ב, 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 באירוע שהוא רוצה לבדוק. כלומר, הוא מחפש, הוא מחפש, מצייר את ה... יורה את החץ, ואז מצייר את המטרה סביבו. עכשיו, זה קורה בהמון, המון, המון פסקי דין. אתה רואה שאותו חוק כתוב לפעמים חייב, לפעמים רשאי, ואתה צריך להבין שרשאי פירושו סמכות ברשות וחייב חובה. אם כתוב באותו, באותו חוק, רשאי וחייב, שר ה... אנחנו נתקלנו בזה, זה היה מאוד משעשע, בעניין מבקר המדינה. יש חוק מבקר המדינה שאומר שמבקר המדינה צריך, חייב, להכין דוחות ביקורת לבקשת הממשלה או הכנסת. אם הכנסת מבקשת, תבדוק נושא מסוים, הוא צריך להכין דוח ביקורת. ועכשיו, חייב, בשפה של בני אדם, אנחנו יודעים מה פירוש המילה חייב, זאת אומרת, יושבת ועדה לביקורת המדינה, מנהלת דיון, ואומרת, תכין דוח, והוא חייב להכין דוח. ישבה שופטת בית המשפט העליון בדימוס, כתבה ספר, ואנחנו קיבלנו את זה גם כתשובה ממבקר המדינה לפנייה שלנו אליו, והיא אמרה, חייב יכול להיות מפורש בצורה של רשאי. זאת אומרת, כתוב בחוק חייב, אבל המבקר החליט אם הוא באמת חייב או לא. עכשיו, זה כתוב, יש את זה. זה, אני לא, זה קיבלתי את זה במכתב, ממבקר המדינה. הוא הפנה אותי לשורה בספר. עכשיו, כשהמילים מאבדות את משמעותן, כשאתה לא יכול לסמוך על המילים הכתובות בחוק, באמת, אתה עומד לפעמים נפעם, ואתה אומר, אוקיי, אז בשמה אני מחוקק? עכשיו, כששואלים, הרבה פעמים שאלו אותי, למה הכנסת לא מתקנת את החוק? אם אתם חושבים שבית המשפט העליון עשה שימוש לרעה בחוק, למה הכנסת לא מתקנת את החוק? והתשובה היא, חברי הכנסת נכוו יותר מדי פעמים בסיטואציות שהם תיקנו את החוק, ובא בית המשפט ועשה מהתיקון שלהם חוכה והתלולה, פשוט צחק עליהם בפנים. אחת הדוגמאות הבולטות, הבאת את הדוגמה של החוזים, זה פסק דין אפרופים, שבעצם אומר שבית משפט יכול להתערב בתוכן החוזה שבין צדדים. ויריב לוין, אז עוד חבר כנסת, שם לעצמו למטרה לתקן את הפסק דין הזה, ורצה שחוזה יתפרש על פי לשונו. תקנו את החוק, העבירו את החוק. קיצוני. כן, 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 אני יודע. יש מלא אדם קיצוני ומסוכן. אין ספק, אין ספק. זה בשורה אחת, זה הולך בדרגות. קודם אתה רוצה מדינת הלכה, ובסוף אתה גם תרצה שיתייחסו לחוזים ברצינות. זה באמת, אתה לא יודע איפה זה ייגמר. ואז בית המשפט קרא את התיקון לחוק שעבר בכנסת, ונתן פסק דין, ואמר, אתם חשבתם שבאתם לתקן את הלכת האפרופים, רק רוצים להגיד לכם שגם לא הבנתם את הלכת האפרופים, וגם בעצם חיזקתם אותה. חוק שכל כולו, ובהר הכי ברור שיש על ידי המחוקק, נועד לתקן את הלכת האפרופים, יושב בית משפט ובהרכב ואומר, החוק מחזק את הלכת האפרופים. ואומר שאנחנו מהיום חייבים עוד יותר ללכת בהלכת האפרופים. עכשיו, מה אתה עושה עם כזה דבר, כשאתה מחוקק? אתה פשוט הופק את הראש בקיר, אתה אומר, אוקיי, יש לי פה חבורה של אנשים, שלא משנה מה אני אכתוב, לא משנה מה אני אגיד, הם יעשו מה שהם רוצים. וזה בעיה מאוד מאוד קשה. אז אני אומר, אנחנו לא נגיע לזה. עכשיו אני רוצה סתם להקריא לך משהו, שבמקרה מונח לי לשולחן, בסדר? קדימה. הכללים המשפטיים מנוסחים במילים. ובהיעדר משמעות אחידה ומקובלת למילים, אין דרך לדעת מהם המקרים שהכלל המשפטי מכוון עליהם. יתר על כן, כללי וחשוב מזה, גישה זו פוגעת בתפקידה התקשורתי של השפה וביכולת להסתמך עליה. בסופו של דבר מגיעים גם למגדל בבל, זה סכנת מגדל בבל, אתה אומר מילה ולא מבין. עכשיו, זו ביקורת על בית המשפט העליון ועל מה שהוא עושה, למילים וזה. עכשיו, את הביקורת הזאת כתב אדם,
שאולי זה יפתיע אותך. מרדכי קרמניצר, מהמכון הישראלי לדמוקרטיה. הוא כתב את זה, זה התפרסם בספר, במאמר שנקרא שינויים חברתיים ומגמות בהתפתחות המשפט, בספר שנקרא המשפט בישראל, מבט לעתיד. אני חושב שגם תומכי בית המשפט העליון, כי הם חושבים שהם כרגע עושים, פועלים לכיוון הנכון, פוליטית, וגם מתנגדי בית המשפט העליון מהסיבות, מאותם סיבות. אני חושב שההסכמה בקרב כל אדם שקורא פסקי דין, שהמילים של החוק, של החוזה, של, של, של פסקי הדין הקודמים, איבדו את משמעותם. איבדו את משמעותם. ואז מה אתה עושה? אתה באמת לא יודע, אתה קורא את החוק, ואתה לא יודע מה התוצאה שתגיע בבית משפט, ואז בית משפט הופך להיות מקום לא ודאי. כל המהפכה הזאת, המהפכה הפרשנית של אהרון ברק, שבעצם הכניס את בית המשפט העליון שלנו באמת לעידן הפוסט-מודרני, של, ש, שמילים אין להם משמעות אמיתית, מוסכמת, מקובלת, והכל פרשנות. לא, לא, לא הכל הוא פרשנות. כשכתוב בחוק שחור, זה שחור. כשכתוב בחוק לבן, זה לבן. והאמירה, הכל פרשנות, ואני יכול לעשות איתה מה שאני רוצה, כי אני הפרשן המוסמך, זה פשוט טוטליטריות, זה טוטל... לא סתם בספר 1984, אחד הדברים שההדגמות הכי קשות של טוטליטריות ושל שלטון, באמת שלטון אימים, זה שהוא מוציא את המשמעות מהמילים, ואומר, אני אגיד לך מה המילים אומרים, ולא אתה תגיד. זה, זה באמת, זה באמת דבר מפחיד, וזה מה שקורה בבית המשפט העליון שלנו. והמהפכה הזאת גם התרחשה בערך באותה תקופה. במקרה, מי שהיה אז נשיא בית משפט העליון, קראו לו אהרון ברק. איזו הפתעה. והמהפכה, המהפכה החוקתית, שהגיעה כמעט בסוף של העניין הזה, שהוא אמר, עכשיו אני יכול גם לבטל חוקים, היא פיקציה, היא לא באמת קרתה. מה זאת אומרת היא לא באמת קרתה? כלומר, הסיפור שמספרים לנו, זה שבית המשפט העליון, קיבל בוקר אחד, אגב, גם ברק חזר על הסיפור המגוחך הזה, הוא אומר, קיבל את החוקים, את החוברת החדשה של ספר החוקים, שיצאה מהרשומות, מהמדפיס הממשלתי, אז שלחו לו עותק, כי הוא שופט בית המשפט העליון, קורא את החוק ואומר, וואלה, המחוקק רוצה שאני אעשה ביקורת חוקתית על חוקים. וואלה, אני הולך לעשות את זה. כאילו, זה התיאור שברק רוצה לספר. ואין לי ברירה, אם המחוקק אמר, מה אני יכול להגיד לו? לא. חזקה עליי מצוותו של המחוקק. הוא אמר את זה בנאומים. עכשיו שהוטלה עלינו המלאכה, נעסוק בה. באמת רחמנות עליו. אבל אמיתית, לפני חוקי היסוד, ברק כבר אמר בפסק דין, שהוא חושב שהוא יוכל לבטל חוקים בגלל עקרונות יסוד של השיטה. הוא אמר את זה לפני שנחקקו חוקי היסוד. זאת אומרת שהוא חיכה, חוקי היסוד נתנו לו אולי את התירוץ, אולי את הלגיטימציה למהלך שהוא רצה לעשות, אולי, אבל להגיד שהוא חיכה לחוקי יסוד כדי לבטל חוקים, הוא אמר שהוא יכול לבטל חוקים עוד לפני זה. יכול להיות אפילו באופן קצת אבסורדי, שאחד מהמוטיבציות לקדם כן את חוקי היסוד, הייתה התפיסה, בכל מקרה ברק הולך לבטל לנו חוקים, אז לפחות בואו ננסה לגדור את זה קצת בגדרים, בואו ננסה לקבוע, היה בחלק מההצעות היה שננסה לקבוע שצריך הרכב מיוחד של בית המשפט, או כל מיני דברים, כי אחרת אנחנו נגיע לסיטואציה, שבה כל שופט מבטל לנו כל חוק, ואין לנו שום דבר לעשות נגד זה. אז כך שהאמירה כאילו ברק חיכה לפסק הדין בעניין, לחקיקה, או אפילו לפסק הדין בעניין בנק המזרחי, היא פשוט אמירה לא נכונה היסטורית. הוא אמר, כבר בשנת 87, אם אני זוכר נכון, 88, שהוא הולך לבטל חוקים. כי... אני אפילו לא אנסה להגיד למה. כי אין לי מושג למה. אוקיי, אז... אגב, הציטוט שנתת מברק על מילותיו של החוק, זה מ-79, אם אני זוכר נכון. אז זה באמת, נכון. זה עוד הוכחה שזה... הרבה לפני שהוא באמת עשה את כל הצעדים. אז אוקיי, אז דיברנו על זכות העמידה, דיברנו על פרשנות אובייקטיבית, וזהו? זה כל מה שקרה במהפכה החוקתית? לא, דיברנו על ביטולי חוקים. ביטולי שזה... חוקים, בעצם, אם אני נותן את מנסה כן להגיד מה בית המשפט לקח לעצמו, הוא לקח לעצמו את הזכות להגדיר את הכנסת שוב כאספה מכוננת. בעצם הוא אמר, הכנסת היא אספה מכוננת, חוק יסוד זה חוקה, אני מפרש לפי החוקה. אני אומר, הלוואי וזה מה שהוא היה עושה. הוא החליט עבור הכנסת שהיא אספה מכוננת, בלי שהיא ידעה שהיא כזאת. זה לא שהוא נתן לה. הוא שינה, עד לאותה תקופה, היו הרבה הלכות
שקבעו במפורש שחוק יסוד דינו כחוק רגיל. ופתאום בא בית המשפט רטרואקטיבית והחליט, חוק יסוד הוא לא כמו חוק רגיל. חוק יסוד הוא בעצם עליון על חוק רגיל. אז הכנסת אפילו לא ידעה שהיא רשות מכוננת, אבל בג"ץ החליט עבורה שהיא רשות מכוננת, אבל רטרואקטיבית. ואני אומר, זה מילא, הלוואי והוא היה מחליט עבורה שהיא רשות מכוננת, אבל למעשה בג"ץ ברק הפך את בית המשפט לרשות המכוננת. וההוכחה לזה היא שאנחנו רואים עכשיו שבית המשפט העליון קבע את חוק הלאום לדיון. זאת אומרת, גם חוקי יסוד נתונים לביקורתו של בג"ץ, ואם חוקי יסוד נתונים לביקורתו של בג"ץ, נשאלת השאלה מכוח מה? הרי אם זה כאשר הכנסת, לפי היגיון שאומר, הכנסת מחוקקת חוקי יסוד, היא פועלת כרשות מכוננת, וככזאת אין מישהו מעליה, המחוקק כפוף לה, אז איך אתה מסביר שאתה מעביר ביקורת על חוקי יסוד? איך אתה מסביר שאתה, וזה כבר פסק דין שניתן, שאתה אומר לה מה מותר לה ומה אסור לה לכלול בחוקי יסוד? בעניין התקציב הדו-שנתי למשל. אז זאת אומרת שאתה אומר, אתה בעצם מעל הרשות המכוננת, אתה לא רק מעל הרשות המחוקקת, כאשר אתה פועל מכוחה של הרשות המכוננת. קיצור, בית המשפט העליון ניתק את כל החוקים, את כל החוטים ואת כל החוקים שהחזיקו אותו כבול במקומו, והוא עושה מה שהוא רוצה. אוקיי. ומי שזה מתאים לו, זה במקרה מי שבית המשפט העליון נותן פסקי דין שערבים לו. אגב, זה לא רק, אני לא חושב שזה שמאל, רק, או שמאל קיצוני. אני חושב שבשמאל הקיצוני יש הרבה מאוד אנשים שחושבים שבית המשפט העליון הוא משרת את הכיבוש וכל מיני דברים, אתה יכול לקרוא להם. אני חושב, ואני חושב אולי שאפילו הם צודקים, אני רק אומר, מי שנהנה מזה, זה מי שנמצא ב... תקרא לזה שמאל ציוני אולי, תקרא לזה מרכז שמאלה, תקרא לזה איזשהו מקום יותר ליברליים, גם בליכוד, יש אנשים אולי גם בימין, שמצד אחד רוצים, אגב זה לדעתי החיית הקדמון, הם רצו את הפשרה, רצו את להנות מכוחם הפוליטי של החרדים, ובלי לשלם את המחיר, אז בג"ץ זה היה איזה דרך לאכול את ההוגה ולהשאיר אותה שלמה. אנחנו נבטיח כל מיני הבטחות לחרדים, ובג"ץ כבר הוציא לנו את הרמונים מהאש ולא נצטרך לקיים אותם. יופי, זה נקודה חשובה להתעכב עליה, כי הרבה אנשים אומרים, מה, הימין מתלונן כל הזמן, אוקיי? שמחה רוטמן מקים תנועות למשילות, והוא מדבר בפודקאסטים מאוד פופולריים, אבל אתם כבר 20... מ-77 אתם כמעט כל הזמן בשלטון הימין, ובטח בעשר השנים האחרונות, ברצף, אתם לא משנים וזה, ובעצם מה שאתם לא מגלים לנו זה שנוח לכם, נוח לימין, שהוא לא מצליח לעשות את המדיניות שלו, שהיא מדיניות בעצם הרסנית, ונוח לו שבגץ עוצר אותו, הוא כמו הארס שאומר, תחזיק אותי, תחזיק אותי, אני אכתיף לו, אני זה, ויש לו את החבר הנאמן שמחזיק אותו באמת, כי אחרת הוא יסתבך. אז בג"ץ הוא... הממשלה, טוב לה שמחזיקים אותה. זה סוג של טיעון שאתה שומע די הרבה, אני מניח. אני שומע אותו. א', זה טיעון שאני שומע הרבה, אבל אני אומר, והוא אפילו בחלקו אני חושב גם שהוא נכון, כלומר, אני לא מתווכח איתו. אני חושב שהוא נכון, אני משמיע גם את הטיעון הזה הרבה, כלומר, לא רק שומע אותו הרבה. אני חושב שבמידה מסוימת הוא גם נכון. אבל באיזשהו שלב, העובדה שבית המשפט העליון נכנס לתפקיד הזה, ולא רק בית המשפט העליון, דיברנו הרבה על בגץ, אבל זה גם היועצים המשפטיים באותו מקום. העובדה שהם מרשים לעצמם להיות במקום הזה, הם בעצם מחבלים לנו בהליך הדמוקרטי. כי נניח ש... סתם, נניח שיש איזה ראש ממשלה תיאורטי, אנחנו לא יודעים מה שמו. סתם, נקרא לו קיקי, בסדר? כדי שלא נדבר על ביבי. והוא חושב שלהחיל ריבונות על יהודה ושומרון זה דבר מזעזע ונורא ואיום. ואסור לעשות את זה. אבל הוא יודע שהציבור שלו מאוד אוהב דיבורים על ריבונות על יהודה ושומרון, ולכן הוא כל הזמן מדבר על זה. אבל כל פעם שיש לו את ההזדמנות, הוא לא עושה את זה. והוא אומר, משפט, פעם הוא מביא תירוץ שאובמה לא מרשה, ופעם הוא מביא תירוץ שהמשפט הבינלאומי, ופעם הוא מביא תירוץ שבגץ, בסדר? אבל בסך הכל מביא כל מיני תירוצים, למה הוא לא עושה את הצד הזה? כי הוא בעצמו באמת חושב שזה לא דבר נכון לעשות, אוקיי? נניח שהיינו חיים במדינה כזאת. מה היה קורה אם הוא היה אומר את הדברים האלה לציבור?
באופן גלוי על השולחן, אני לא חושב שצריך להחיל ריבונות, בגלל הסיבות 1, 2, 3, לא בגלל תירוצים של בגץ או יועץ משפטי. באמת, אני לא חושב שזה הדבר הנכון. ומסביר את זה לציבור, או שהתפיסה הציבורית הייתה משתנה, כמו שהרבה פעמים קורה. כלומר, זה לא יש מערכת של איזון חוזר, זה לא שהציבור הוא סטטי. אם המנהיג אומר שמשהו מסוים הוא יותר נכון, וזה מנהיג שהציבור סומך עליו, אז העמדות בציבור משתנות. יכול להיות שהעמדות בציבור היו משתנות, ואנשים שמתנגדים להחלת ריבונות על יהודה ושומרון היו אמורים להיות שמחים מהסיטואציה הזאת. או שהעמדות בציבור לא היו משתנות, והציבור היה מדיח אותו, והיה ממנה מישהו אחר. ואותו אחד אחר היה כן חושב שזה דבר טוב, והיה גם עושה את זה, ואז הציבור היה מקבל את מה שהוא רוצה. שני המקרים הללו, שתי האופציות הללו, הן אופציות יותר טובות דמוקרטית מהאופציה שבה אנחנו נמצאים, שהוא בעצם ממשיך לטפח את האשליה, ואנחנו מצביעים לו, ובסופו של דבר אנחנו לא מקבלים את מה שאנחנו רוצים, ואנחנו גם לא משנים את דעתנו. עכשיו, מי אשם בזה? אפשר להטיל את האשמה עליו. נכון, הוא גם אשם בזה. מי עוד אשם בזה? אלו שנותנים לו, מספקים לו את התירוצים, ספקי התירוצים שלו. אם היו אומרים, אנחנו לא נחזיק אותך, ידידי הארס, אם אתה תעשה את מה שאתה, זה בעיה שלך, לך על זה. לך על זה, אנחנו מאחוריך. אז הוא היה מפסיק לאיים. הוא היה מפסיק להגיד דברים לא טובים ולא נכונים, והיה מחנך את הציבור לדברים הנכונים והטובים, שוב, בהנחה שאנחנו נמצאים בדוגמה שאנחנו חושבים שריבונות זה לא דבר טוב ונכון. אז מי שמחבל לנו בהליך הדמוקרטי, מי שמונע את עלייתם, או של מנהיגים שיכולים לקיים את המדיניות שעליה הם מצהירים, או של מנהיגים שמדברים בכנות עם הציבור על הריבונות, על המדיניות ועל הריבונות שהם מתכננים או לא מתכננים להכין, זה מי שמספק את התירוצים לנבחרי הציבור שלנו. אז יש להם את האחריות על זה גם. נכון, אפשר להאשים גם את הפוליטיקאים, זה אפילו כדאי וטוב להאשים פוליטיקאים, אני מאוד בעד. אבל צריך להבין שיש מי שמספק להם את התירוצים, הוא גם צריך לעשות במחיר. יש איזה משהו קטן בזה שמבקרים פוליטיקאים או שמאשימים אותם, יש איזה משהו נחמד כזה, שנקרא בחירות, שאפשר להגיד, וואלה, לא עשיתם את העבודה. תקשיב, בעידן של היום, בחירות, אתה יודע, זה דבר שקורה לעתים כל כך נדירות, אז באמת אולי זה משהו שאנשים כבר שכחו, אז אני רק רוצה להזכיר שבאמת לפני כמה חודשים היו בחירות, ובעוד כמה חודשים יש בחירות. אז כנראה שבאמת הציבור יכול, בכל זאת, במדינתנו הלא דמוקרטית, שכבר הדמוקרטיה בנרצחה, עשרות פעמים בשנים האחרונות, עדיין יש בחירות, ואפילו שתיים. אגב, האירועים שאנחנו רואים עכשיו עם מערכת הבחירות, היא בדיוק התשובה הניצחת לטענות על עריצות הרוב. כל הזמן מאיימים עלינו מעריצות הרוב, ו-61 חברי כנסת יכולים לעשות כל דבר, ומתעלמים מאחד החסמים המרכזיים ביותר על הרוב במדינת ישראל. מי שצריך להקים קואליציה, שישבו בה מצד אחד ליברמן ומצד שני ליצמן, ומצד אחד סמוטריץ' ומצד שני פולקמן. מי שחושב שהדבר הזה מאפשר לרוב לעשות מה שהוא רוצה, ורק בגץ יציל אותנו ממנה, גילה את התוצאה עכשיו, שבאמת אי אפשר היה להקים קואליציה. ולכן האמירה כאילו, אוי אוי אוי, 61 ח"כים יכולים לעשות כל דבר שהם רוצים. אפילו להקים ממשלה הם לא מצליחים. אתה אומר, אינהרנטית, יש איזונים בתוך המערכת, כי... יש איזונים בתוך המערכת הפוליטית, שמשום מה החליטו אנשים מסוימים שהם לא שווים כלום, אלא רק מה ששופטים בקדימות שחורות אומרים שווה. וזה לא נכון. אוקיי, אז אני רוצה בכל זאת שניתן איזה שתי דוגמאות. צללת, הזכרת הפקולטה באריאל, ואני חושב שהזכרת גם חשמל, או ש... לא, הטקס יום הזיכרון. אוקיי, אז בוא נדבר רגע על שתי הדוגמאות האלה. למה בגץ, לטענתך, לא ממלא את תפקידו? איך הוא חורג מתפקידו בשתי הדוגמאות האלה? בוא ננסה לפרק את זה קצת. אגב, צודק, אריאל, אריאל, הפקולטה באריאל... אריאל זה יותר היועץ המשפטי לממשלה שם היה, וגם זה בסופו של דבר הצליח, כלומר, הנחישות של שר החינוך לשעבר, נפתלי בנט, לקדם את זה, בסופו של דבר הוכיח את עצמה. אז בוא נחזור לאריאל עוד רגע, אבל הזיכרון האלטרנטיבי, טקס יום הזיכרון האלטרנטיבי, בהקשר הזה, לדעתי כבר בגץ, חצה את גבולות, אנחנו ציטט שם פרוזה, שירה, הפסיק להיות משפטן לגמרי. כלומר, בעצם יש לנו פה סיטואציה, שבית המשפט העליון, בתוך
תוך זמן תקופת לחימה שמתנהלת בעזה, אומר, תקשיבו, תעזבו הכל, תעזבו הכל, אל תטפלו בשום דבר, יש טקס זיכרון אלטרנטיבי, שבשבילו אתם צריכים עכשיו לעשות בידוק ביטחוני ובדיקות רקע בשבק, וכל משאבי מדינת ישראל צריכים להיות מושקעים בעניין הזה, בתוך כדי לחימה בעזה ותוך כדי סגר עם יום הזיכרון ויום העצמאות, בגלל שלאנשים מסוימים יש חשק לעשות אירוע עם פלסטינים. עכשיו, זה התערבות במדיניות בצורה הכי בוטה שיש, ועכשיו, עלו כל מיני טענות, אני כתבתי על זה מאמר במידה, על, על, על פסק הדין הזה ועל ההסתרה של המידע מהציבור. שוב, כמה אפשר לסמוך על פסקי דין? האם כשאתה קורא פסק דין, האם אתה יכול לסמוך אפילו על החלק העובדתי, על תיאור טענות הצדדים, הראיתי שם שלא ממש. אבל אני אומר, בוא נניח שמה שהם אומרים שם זה 100% נכון, אוקיי? יש כל מיני פיקציות משפטיות שמשמעות נורא נורא הגיוניות, כשאתה מדבר עליהן, ب ب ب ب بمبرك وعاد صرت عم بنسى نحسب على السוגيه بس تامر رجع رجع ده بامت بامت هزوي ده لو اجيوني بس بون ندبر شويه على شكله بيتخون اوكي حتى التعانات شالدوم كم بفسق الدين شنو باخلطه الكنيسه لاسرائيل של فلسطينيين צריך לשקול שיקולי ביטחון بشنيه شتا كان نتניהو لا لا هبت التكس של التكس الذكرون الالتيرناتيفي אז אתה שקלת שיקול זר, ולא שקלת רק שיקולי ביטחון, ולכן ההחלטה שלך פסולה, נכון? זה האמירה. עכשיו, אני לא מדבר בכלל עכשיו, אפשר לדבר על שיקולי ביטחון במונחים מאוד מאוד רחבים, ולהגיד שחוסנו של צה"ל זה חלק מהביטחון, והחוסן של החברה האזרחית במדינת ישראל הוא חלק מהביטחון, ואם אתה, ויצירת פגיעה בטקס של יום הזיכרון, או יצירת מריבה וויכוח סביב היום הזיכרון לחיילי צה"ל, פוגעת בלחידות של העם נגד הצבא, בסופו של דבר זה גם פוגע בביטחון. אפשר ללכת לכיוון הזה, לא חושב שצריך בכלל, בסדר? אפשר לדבר על זה. מה יש לנו בעצם? יש לנו סגר. היה סגר על שטחי יהודה ושומרון. ובסגר, הכלל הוא, אף אחד לא נכנס. אלא אם כן, יש לו יותר, או ועדת חריגים, או משהו. בא בג"ץ ואומר, למה אתם לא נותנים להם להיכנס? ואומר נתניהו, אני לא נותן להם, כי אני לא חושב שהטקס הזה מספיק חשוב. אבל אתה לא שקלת שיקולי ביטחון. כן, מי אתה שתחליט אם זה חשוב ולא חשוב? מי אני? אני שר הביטחון של מדינת ישראל. והמחוקק נתן לי את הסמכות להחליט מה מספיק חשוב בשביל לשבור את שגרת הסגר ומה לא. ואני חושב שלא. אבל אתה אמור לשקול רק שיקולי ביטחון, כי אתה שר ביטחון. באמת? אוקיי, אז בוא ניתן דוגמה נורא פשוטה, שמסבירה למה שיקולי ביטחון זה בכלל לא רלוונטי. יש סגר, יש לי יום הולדת, ואני רוצה להזמין את חברי, שכני הערבי, מהכפר שנמצא מעבר לקו הירוק. אני רוצה להזמין אותו ליום הולדת שלי, ואני מגיש בקשה לשר הביטחון, ואומר, נכון שיש סגר ביום העצמאות, אני מבקש שתיתן לשכן שלי הערבי להיכנס. שר הביטחון יגיד, כל הכבוד ליום הולדת שלך, בשביל יום הולדת שלך, אני לא אתחיל לעשות, להפעיל את השבק, שיבדקו שהוא לא היה בקשר ב-20 שנה האחרונות עם חמאס או משהו, כי הוא מולדת, זה לא מספיק חשוב. עם כל הכבוד לך. ואם אתה תבקש, כל אחד יבקש, ואין הדבר סוף, יש כלל, ואתה לא נופל לכלל של לוועדת חריגים. ואז אני אומר לו, לא, לא, אבל אתה לא הבנת, שר הביטחון. נכון, אמרתי לך יום הולדת, אבל זה בעצם יום הולדת 100 שלי, והערבי הזה זה לא סתם ערבי, הוא הציל אותי בשואה. אני ממש ממש רוצה שהוא יהיה ביום הולדת 100 שלי. ושר הביטחון יגיד, וואלה, אתה צודק, ניתן לך להיכנס. כך עובדת ועדת חריגים, תמיד, בכל מקום. אפשר לתת עוד 1,000 דוגמאות כאלו. שום דבר ממה שאמרתי עכשיו, זה לא שיקולי ביטחון. לא יום הולדת 100, לא הוא הציל אותי בשואה, לא יום הולדת רגיל. כלום, זה לא שיקולי ביטחון, זה שיקולים של ועדת חריגים, שבשבילה אנחנו ממנים אדם שנקרא שר ביטחון, או מפקד כוחות צה"ל, שהוא יחליט למי הוא נותן מערוף ולמי לא, על פי שיקול דעתו, וכל זמן שהוא לא קיבל שוחד, בשביל לחשוב אחרת, אני לא צריך להתערב בשיקול הדעת שלו. כי שיקול הדעת של בג"ץ, הוא לא יותר חשוב משיקול הדעת של שר הביטחון, ולא בשביל זה בחרנו אותו, והפרדת הסמכות והאחריות היא בעייתית בהקשר הזה. וזה נקרא עילת הסבירות. זה נקרא עילת הסבירות ועילת המידתיות. בעצם בית המשפט העליון בא ואומר, אז מה אם אתה שר הביטחון? אני אחליט.
אני אחליט אם התוצאה הזאת טובה. אני אחליט אם טקס אלטרנטיבי זה מספיק חשוב, ויום הולדת לא. אם אני הייתי מגיש בגץ ואומר שאני רוצה לחגוג יום הולדת, הזכות שלי לחגוג יום הולדת פחותה מהזכות של אנשים לעשות טקס זיכרון אלטרנטיבי, אז עכשיו כל אחד שירצה לעשות יום הולדת ולהזמין חבר שלו למסיבת ריקודים או למסיבת בריכה, אז הוא יוכל להגיש בגץ ואי אפשר יהיה להגיד לו לא, כי זה לא שיקולי ביטחון. אז הנה, במבט ראשון, מה, שר הביטחון צריך לשקול שיקולי ביטחון ולא לערבב שיקולים זרים. זה נשמע מאוד יפה, אז אתה חושב על זה ואתה אומר, זה שטויות. זה פשוט שטויות. אפשר לחשוב שבגץ שקל שיקולי ביטחון כשהוא החליט להרשות להם. הוא לא שקל שיקולי ביטחון, הוא שקל שיקולים של חופש ביטוי, הוא שקל שיקולים של האם הטקס הזה הוא טוב או לא טוב, הוא בדק, הוא שאל המון המון שאלות את נציגי המדינה ואת נציגי העותרים, שהן לא קשורות בכלל לשיקולי ביטחון. אז מה בגץ בעצם אמר? הוא לא אמר שר הביטחון מותר לו לשקול רק שיקולי ביטחון. הוא אמר שר הביטחון מותר לו לשקול רק שיקולי ביטחון. אני, כשאני... כן. אני מותר לי לשקול את כל השיקולים שמתחשק לי. אז אני אגיד לך מה בעיניי שמעת את כאילו, שמעת את השטיח מתחת לרגליו של הטיעון של בגץ במקרה הזה. יש הרבה דברים, כן? אבל דבר אחד שפשוט, אני לא חושב שאפשר להתווכח עליו. הם אישרו ל-100, הבקשה הייתה ל-176 פלסטינים להגיע לטקס, ובגץ אישר 100. עכשיו... אין לזה, בלי נימוק, בלי זה, כי 100 זה סביר, ו-99 זה לא סביר, וגם 101 זה לא סביר, 100 זה סביר. אז אין פה, זה פשוט הסתמכות על כלום, ולקחת משהו, לייצר משהו מהאוויר בעיניי, ואני לא הצלחתי בכלל להבין את ההלך רוח הזה שגורם להם, גורם להם לעשות את זה, זה קצת מהמקפצה, זאת אומרת, אני, זה השיקול שלי, וזה. מה שאמרתי, יש הלך רוח שבא ואומר, אסור לתת לנבחרי הציבור לנהל את המדינה. אנחנו יודעים לעשות את זה טוב יותר. זה לא מוכיח את עצמו, אבל זה מצב. וכך פועל, ואת המצב הזה צריך לשנות, ואני חושב שזה אחד מהנושאים, כמו שדיברנו על מערכת הבחירות, זה אחד מהנושאים המרכזיים, האם אנחנו בוחרים סטטיסטים או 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 בובות של בגץ שרק הם אלו שיחטפו את הביקורת הציבורית כשמשהו מתפשל, אבל בעצם לא יהיה להם שום יכולת לקדם סדר יומי של עצמם, או שאנחנו בוחרים אנשים שהנהיגו את מדינת ישראל? זו השאלה של הבחירות. זה מזכיר לי גם קצת את הסיפור שקראתי עליו לאחרונה של עומר שקיר. זה אומנם משהו קצת שונה, אבל זה גם כן סוג של ניסיון כזה, לא, פשוט לא לתת לבעל הסמכות להפעיל את הסמכות שלו. נכון. וזה היה אותו דבר עם שלילת האזרחות, שלילת התושבות לאנשי חמאס, שישבו בפרלמנט הפלסטיני מטעם חמאס. וזה אותו דבר בגופות מחבלים, וזה אותו דבר בשיקולי ביטחון בהוראות פתיחה באש, וזה אותו דבר בנועל שכן, ואנחנו יכולים לדבר דוגמאות באמת, לכן אני אומר, מומלץ לשים את הכתבה של בנדל, כי באמת אתה יכול לראות, בכל תחום שהוא, בית המשפט העליון אומר, אני אחליט, אני אנהל, אני אנווט. אז הסיפור הוא ממש ממש לא... פסילת חוקים, שאנשים מביאים, פסלו רק 13 חוקים, אני לא זוכר מה המספר, כי זה בכלל לא מעניין, זה בכלל לא הסיפור. אתה אומר, הסיפור זה התנהלות יומיומית, מי מחליט על איך המדינה תתנהל. עכשיו רגע, יש מיליון דוגמאות, אבל אני רוצה לצלול איתך לדוגמה אחת, כי אנחנו הבאנו פה בפודקאסט איזשהו טיעון שהייתה חריגה יחסית, ואני רוצה לקבל את דעתך. זה הנושא של חבר הכנסת מיכאל בן ארי. מועמד לכנסת, מיכאל בן ארי. שהיה בעבר חבר כנסת, והמדינה נשארה בשלמותה. נכון. אז הסיפור להזכיר, לפני הבחירות הקודמות, ועדת הבחירות דנה בבקשה לפסול אותו, ולפסול את מפלגת בלד, ולפסול את עומר כסיף. ועדת הבחירות החליטה שהיא פוסלת את בלד ואת עופר כסיף, ואת בן ארי מאשרת. וזה הגיע בעתירה לבגץ, בגץ הפך... ועדת הבחירות זה בכנסת קורה בעצם, זה לא... כן. ועדת הבחירות היא גוף שברשות שופט בית משפט עליון, אבל היא מורכבת מגוף פוליטי. כן, הם נציגים של המפלגות השונות בעצם.
המקרים האלה הגיעו בעתירה לבגץ, ובגץ הפך את ההחלטה בכל הקשור לבלד ולעופר כסיף, והפך גם את ההחלטה בנוגע לבן הריב. ועכשיו הטענה שעלתה לנו בפודקאסט פה, היא שההחלטה של בגץ לאפשר לבלד ולעופר כסיף להתמודד, אפשר להגיד שזה פרשנות שערורייתית של החוק והכל, הם לא היו אמורים לעשות את זה, אבל בית המשפט לכאורה ממלא את תפקידו שוב, מגן על, על האזרח הקטן, מאפשר לו את זכות ההיבחרות או הזכות להתמודד להיות נציג ציבור, ולכן הוא, גם אם הוא מעוות, הוא ממלא את תפקידו, אבל יש הבדל מאוד מאוד גדול במה שבית המשפט עשה עם מיכאל בן ארי, כי שמה, בית המשפט היה ג'אג' דרד הזה שאמרת, של סילבסטר סטלון, כי הוא בעצם גם שפט וגם ביצע, הוא לקח מהאזרח את הזכות להיבחר. אז זאת הייתה הטענה שעלתה לנו פה, מה, אנחנו מבלבלים את המוח או לא? א', אתם לא מבלבלים את המוח, אני אומר, היה שם, תראה, את הנימוקים לא קראנו, כי הם עוד לא פרסמו אותם, שגם על זה אפשר לחשוב, שגם על זה אפשר לחשוב כמה דברים מאוד מעניינים, אבל זה לא, בוא נגיד ככה, אני די בטוח שכשהטיעונים, כשהנימוקים התפרסמו, אני לא אופתע. אני אפילו לא אצטרך להיראות מופתע. ובאמת, היו שני שופטים, מתוך התשעה שופטים שדנו בנושא, היו שני שופטים שהפעילו היגיון, כלשהו, שאפשר להצדיק. אחד אמר, אני פוסל את כולם. אני פוסל את בלד, אני פוסל את עופר כסיף, אני פוסל את מיכאל בן ארי. כי זה לשון החוק, כן. כי אני קורא את החוק. וכשקוראים את החוק, אין הרבה שיקול דעת שם. די ברור. וסדר, אפשר להתווכח, האמא שמיכאל בן ארי אמר, זה גזענות, אפשר להתווכח כל מיני דבר. אבל אם הגעתי למסקנה שהדברים האלו הם גזענות, אז אני חייב לפסול. ואני חייב לפסול גם במקרה של בלד ועופר כסיף. והיה שופט אחר שאמר, אני, נכון שאמנם לשון החוק היא מחייבת, אבל יש לנו גם מסורת פסיקה, ומסורת הפסיקה בבית המשפט העליון, היא תמיד מעדיפה את הזכות לבחור ולהיבחר, ולכן היא מפרשת בצורה כמה שיותר מצמצמת את המגבלות. עכשיו, אני לא אוהב את זה. זה מה שנקרא, אני קורא לזה, זה מגמתיות יתר. אגב, אני חייב לומר, אם היה תלוי בי, סעיף 7א לא היה קיים בחוק. אני נגד פסילת מועמדים מפלגות, משני הכיוונים, אני חושב שזה סעיף מיותר, אני חושב שהסאגה שאנחנו עוברים כל מערכת בחירות היא מגוחכת, אבל זו עמדתי, אני לא המחוקק. אם אני הייתי המחוקק, אולי הייתי מצביע ככה, אבל אני לא מחוקק. ואם אני שופט, אני מחויב לחוק, והחוק קיבל איזונים אחרים. אבל אני מבין אמירה שאומרת, אנחנו לוקחים ומפרשים, ויש לנו חופש פרשני לקחת בצורה הכי מצומצמת שיש. ולכן אנחנו נאשר לשניהם לרוץ. זה שופט אחר. ולעומת זאת, היו שבעה שופטים נוספים, שפשוט אין לי דרך להסביר, חוץ מפעלו בשרירות לב מוחלטת, ועשו מה בראש שלהם. פסלו את מי שלא בא להם טוב, אישרו את מי שלא בא, אישרו את מי שכן בא להם טוב. והיו פה כמה וכמה, מה שנקרא, תקדימים. כלומר, זה פעם ראשונה בכלל שנפסל מועמד שהוועדת הבחירות אישרה. שמה זה אומר בעצם שוועדת הבחירות מאשרת? כשוועדת הבחירות מאשרת, זה אומר שגוף שמורכב פוליטית מנציגי הציבור בישראל בא ואומר, האדם הזה, יכול להיות שהדברים שלו הם קשים וחריפים ולא טובים, אבל הוא נמצא בגבולות השיח הישראלי. אנחנו לא רוצים לסתום לו את הפה. ואז בא בית המשפט, מגן הליברליות, מגן החופש, מגן החירויות, מגן המיעוטים, ומספר לי שהוא יאסור על הבן אדם הזה לרוץ, בשם מה? בשם איזה עיקרון בדיוק. אז אם זה הוא מפרש את החוק, והחוק אונס אותו לעשות את זה, נו מילא. אבל הוא לא עושה את זה בשם החוק. אם הוא היה עושה את זה בשם החוק, הוא היה פוסל את בלד. קיצור, זה באמת פסק דין מאוד מאוד בעייתי. אבל אני אומר, יחסית למה שבית המשפט העליון כבר עשה לפסילת מעמדים ומפלגות, אתה יודע, זה כבר לא מפתיע. אני המקרה הזה אותי מרתיח, כי אין את הנימוק. זה פשוט
הם לא סופרים אותנו בכלל. מה זה להשתין מהמקפצה? זה הביאו מסעית כיבוי, והתחילו טוב, למלא את הבריכה מחדש. אוקיי, שמע, אנחנו פה, אנחנו מדברים כבר שעה וחצי, אני רוצה... עשינו כבר כמה פרקים, או דיברנו קצת על היועץ המשפטי והפקידות, אבל אני רוצה בכל זאת שננסה ככה בכמה דקות, 5-10 דקות, שאולי תסביר איך זה משתלב. דיברנו המון המון על בגץ היום, אבל הזרוע השנייה של זה היא הרשות הרביעית בישראל. כן. בישראל יש 3 רשויות, אבל יש גם רשות רביעית, ככה פירשנו את זה כאן. יש רשות אחת, ויש לה שליח בתוך הרשות המבצעת. כן, אז היועץ המשפטי לממשלה הוא בעצם היה אמור להיות יועץ משפטי לממשלה, ואפשר לומר גם העורך דין של הממשלה, ובאיזשהו שלב הוא הפסיק להיות עורך דין של הממשלה, והפך להיות נציב בגץ בתוך הממשלה. זה כמובן קרה בסיוע של כמה פסקי דין של בגץ, שנתנו לו בלעדיות על הייצוג וכל מיני, אבל זה גם קרה בגלל אתוס שהתפתח בתוך המערכת, חלקו מבוסס על פשוט שקרים, חלקו מבוסס על אותה תפיסה שאנחנו מדברים עליה, שנבחרי ציבור זקוקים, אנחנו זקוקים להגנתם של שומרי סף למיניהם מפני נבחרי הציבור שלנו. ובעיקר בגלל העירוב הלא בריא של סמכויות, שנמצא בידיים של פקיד, שגם יכול לטבוע, גם יכול גם להגיש כתב אישום, גם להגיד לך מה לעשות, אם אתה לא עושה לו את מה שאתה אומר, מה שהוא אמר, יכול לטבוע אותך, הוא לא ייצג אותך אם לא תקשיב לו, ו... הוא ימנע ממך, גם לקחת ייצוג אחר. אז באמת הריכוז הזה בידיים של כל אדם, הכוח משחית והכוח המוחלט משחית באופן מוחלט, אז הוא ייצר השחתה של המוסד הזה. המוסד היועץ המשפטי לממשלה הוא מוסד עם שחיתות מוסדית באמת עמוקה, ומרשה לעצמו לעשות דברים ששום גורם שלטוני אחר לא היה מרשה לעצמו. רגע, אני אשמח אם תבהיר, אתה לא אומר שהאנשים, או ספציפית נגיד אביחי מנדלבליט, או כלומר, שהם משחתיים, אתה אומר, נתנו להם שחיתות ביד. ניגוד עניינים מהיסוד. נתנו להם ניגוד עניינים אינרנטי, וכתוצאה מהניגוד העניינים האינרנטי הזה, הם צברו לעצמם עוד ועוד ועוד כוח. כוח שאתה נותן לו להצטבר בלי הגבלה. זה מייצר את התקלות הללו. עכשיו, לפעמים זה גם מגיע למצב, לא שוב, אני לא חושב שאנשים הספציפיים שנמצאים שם עכשיו צריך לדבר עליהם, אבל לפעמים זה מגיע למצב שבאמת מנצלים את כוחם באופן פסול, באופן, ההתנגדות שלהם להפעלת ביקורת, היכולת שלהם, השליטה שלהם בהליכי חקיקה. למה אין חוק עד היום שמסדיר את תפקידו של היועץ המשפטי לממשלה? עכשיו, הסיפור הזה הוא די הזוי, אבל בגלל שהיועץ המשפטי לממשלה יושב על שיבר החקיקה במדינת ישראל. עכשיו, עד כדי כך שכשהשר פרידמן נכנס, השר דניאל פרידמן, שר המשפטים, ורצה לתקן את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, אז הוא לא היה יכול לבקש ממחלקת ייעוץ וחקיקה במשרד המשפטים לכתוב עבורו את הצעת החוק, והוא היה צריך לזכור עורך דין חיצוני, דן אבי יצחק, שכתוב עבורו את הצעת החוק. יש הם לא הסכימו לכתוב כמו שהוא רוצה. זה פשוט מטורף, זה פוטש. אבל תגיד, שכחתי מה הייתה הנקודה שלי בדיוק, אז אני אתן לך להמשיך, סליחה. אין בעיה. אז אני אומר, אז היועץ המשפטי לממשלה, ריכוז הכוח הזה, הוא באמת, באמת מייצר אנומליות, באמת מייצר, שוב, אני קורא לזה שחיתות מוסדית, כלומר, כוח, מוסד שלוקח על עצמו עוד ועוד ועוד כוח, בלי שום מגבלות. וזה יוצר, עכשיו, מילא אם הכוח הזה היה כוח ששייך לרשות המבצעת. כלומר, אבל בסופו של דבר הכוח, ואז היית אומר, אוקיי, הכוח הזה שייך לרשות המבצעת, כל פעם הוא יאתגר את בגץ. הוא זה שיעמוד לנו לעזר אל מול האקטיביזם השיפוטי של בגץ, כל פעם היועץ המשפטי ינפק לנו חוות דעת חדשות שמונעות. אבל בעצם, בגלל שהאופק הקידום של יועצים משפטיים ופרקליטים הוא לתוך בית המשפט העליון, אז הם כבר ישר חושבים על מי ימנה אותם, והם לא באמת רבים עם בגץ. אתה יוצא לפעמים, אתה רואה
בארצות הברית קיים הדיפרטמנטליזם. אתה יכול, לרשות המבצעת יש פרשנות משלה, של החוקה, של החוקים, היא לא מחויבת תמיד לחשוב כמו הפסק דין האחרון של בית המשפט. בית המשפט, כל פעם שיגיע אליו משהו, יהיה חייב לפסוק בהתאם לבית המשפט העליון, זה כן. אבל הרשות המבצעת מותר לאתגר את מערכת המשפט, זה לגיטימי שהרשות המבצעת תאתגר את מערכת המשפט. במדינת ישראל זה לא לגיטימי. במדינת ישראל, אם הרשות המבצעת מאתגרת את מערכת המשפט, היא חוטפת נזיפות. אגב, שוב, אפשר לחזור לדוגמה, של הטקס האלטרנטיבי. יכול להיות שנניח נתניהו חשב שפסק הדין מלפני שנה הוא שגוי, והוא רוצה לעשות סבב נוסף. וזה לגיטימי שהרשות המבצעת תאתגר את הרשות השופטת. ותטיל עליה את האחריות הזה. הנזיפות שהשופטים נתנו בדיון ובפסק הדין לרשות המבצעת וליועץ המשפטי, נציג היועץ, על זה שהם העיזו בכלל לחשוב אחרת מהם. שהם העיזו לבוא שוב, כבר דיברנו על זה שנה שעברה, מה אתם... נכון. עכשיו, מה זה יוצר? מה זה יוצר? זה יוצר של-NGO, נניח, התנועה למשילות ודמוקרטיה לא עותרת הרבה, אבל ל-NGO למשל, שעוסק בזכויות פליטים, יש להם רק איך לנצח. הם יגישו עוד ועוד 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 עתירות. מה שהם השיגו, זהו, זה שלהם לנצח. ואז הם יכולים לעבור לשלב הבא, ולשלב הבא, ולשלב הבא. ככה זה מי שעוסק במבקשי מקלט, או במסתננים, או בפליטים. ככה זה מי שעוסק בהריסות בתי מחבלים. ככה זה מי שעוסק... הם יגישו עוד ועוד עתירות. מה שהם השיגו פעם אחת, זהו, עכשיו זה כבר הקו החדש, ומפה אפשר רק להתקדם. ומהצד השני, אנחנו, we the people, אין לנו מישהו שיכול לעשות לקדם עבורנו את המדיניות המשפטית למקום הנכון. כי הבגץ, כי היועץ המשפטי תמיד חייב להתיישר לפי הפסיקה האחרונה של בגץ. הוא לא יכול... לא מאתגר. הוא לא יכול לאתגר. עכשיו, זה יוצר המון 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 בעיות בכל מיני תחומים. וזה גם שוב שילוב של הפרסונות, האנשים שנמצאים שם, התפיסות, המקומות התרבותיים שהם באים, המיליה, קבוצת ההתייחסות שלהם, ובאמת האתוס. שנבחרי ציבור הם הנזק, בדמוקרטיה, נבחרי ציבור הם הנזק, זה לשם הגענו. שלהתנהל על ידי נבחרי ציבור, שלטון של העם למען העם, זה לא דמוקרטי. לשם הגענו. במסגרת הריקון המוחלט של מילים ממשמעויותיהם, לשם הגענו. אז רק כדי להוסיף לדברים שאמרת, הרבה פעמים אנחנו שומעים, זאת הנקודה ששכחתי קודם. שוב, אנשים אומרים, מה, פסלו רק איקס חוקים, וזה מספר קטן, אבל כמות הפעמים שבהן היועץ המשפטי לממשלה אומר, לא, זה לא יעבור מבחן בגץ, לא, לא מקדמים, עוצרים, תמרור, עצור, או אני לא מוכן לייצג, וזה, זה הנזק בעצם, זה, שמה ההתערבות הזאת והכוח שניתן למערכת הזאת, זה דבר אחד. הדבר השני שאמרת, שהיועץ המשפטי לא רוצה לאתגר, כי הוא רוצה בסופו של דבר להתקדם במערכת המשפט, להיות שופט עליון. וחשוב חשוב להזכיר איך מתמנים שופטי משפט עליון, שופטים בכלל ושופטי משפט עליון בפרט, מגיעים רשימה של מעמדים הוועדה למינוי שופטים, הרשימה מגיעה, תקן אותי אם אני טועה, על ממערכת המשפט, כלומר, רשימת המועמדים בכלל מגיעה על בסיס איזשהו מיון שמתבצע במחשקים, אוקיי? ואז את רשימת המועמדים צריך לאשר בוועדה לבחירת שופטים, ששם צריך רוב של 7 מתוך 9. לבגץ, כן. זה רק העליון. נכון, סליחה. רק העליון צריך 7 מתוך 9. נכון, אבל אנחנו מדברים על היועץ המשפטי לממשלה, ובעצם נותנים לשופטי העליון שהם נציגים בוועדה הזאת, זכות וטו, כי הם 3. אז עכשיו אם צריך 7 מתוך 9, אז בעצם אני בתור יועץ משפטי, חבל, למה לי להתנגח? כי ככה יעצרו אותי, ואני בעצם גוזר את דיני לא להתקדם לבית המשפט העליון, שזה אולי מחוז חפצי. עכשיו, ועד כמה שהמציאות הזאת של וטו היא בעייתית, היא לפחות וטו הדדי. כלומר, היום גם אי אפשר למנות שופטים לבית המשפט העליון בלי שהמערכת הפוליטית רוצה, אבל במשך שנים רבות אפילו הווטו לא היה. זאת אומרת, הווטו זה עוד שיפור. כלומר, התיאור שאתה תיארת עכשיו זה עוד שיפור של המערכת בזכות חוק גדעון סער, כי לפני זה הייתה סיטואציה שבוועדה לבחירת שופטים, יש לך 9 חברים, היו לך חברים 3 שופטים, 2 נציגים של לשכת עורכי הדין, ו4 בסך הכל פוליטיקאים שבמכן מהם אחד הוא מהאופוזיציה. זאת אומרת שהיה יכול להיות שנבחר שופט לבית המשפט העליון, שכל נבחרי הציבור בקואליציה ובאופוזיציה סמוכים ובטוחים שמדובר במועמד גרוע,
ולא רוצים למנות אותו, והוא ייבחר. עכשיו, זה יצר באמת סיטואציות אבסורדיות, שהובילו למשל את שרת המשפטים דאז, ציפי לבני, בתקופת ברק, פשוט לא לכנס את הוועדה. מאחר והיא רצתה למנות את רות גביזון, והיא לא רצתה שיתמנו אנשים לא טובים בעיניה לתפקיד, הדרך היחידה שלה לעשות את זה הייתה לא לכנס את הוועדה לבחירת שופטים, כי אם הייתה מתכנסת, היא הייתה שם במיעוט, בוועדה שהיא יושבת הראש שלה, ולא, והיו ממנים שופטים לבית המשפט העליון על אפה ועל חמתה. כן, צריך להזכיר... סליחה, רק צריך להזכיר שגם לנציגי לשכת עורכי הדין, גם להם יש איזשהו... יש שם איזושהי מערכת יחסים בין השופטים לנציגי לשכת עורכי הדין, אז גם שם יש... נכון, עניינים. נכון. כן, זו עושה... זה קורה שנציגי השופטים מצביעים לא כמקשה אחת? זה קורה שמצביעים שונה? תראה, זה לא קורה הרבה. בערכאות הנמוכות זה יכול לקרות. כאילו, למינוי לשלום או למחוזי, שבדרך כלל יש שם טיפה פחות פוליטיקות ובחישות. לעליון, לפי מה שידוע לי, זה מעולם לא קרה. Okay. כלומר, רוב השופטים שמונו לעליון, מונו בסופו של דבר פה אחד בכלל בוועדה, יכול להיות שהיה איזה פעם, כאילו, אני קראתי על זה קצת, יכול להיות שהיה איזה פעם אחת שלא, אבל זה מאוד מאוד נדיר. יותר מזה, אנחנו במסגרת בקשה של היומנים, יש כלל שכתוב, שהוכנס לחוק ולכללי השפיטה, כדי שלא יהיה מצב שמצביעים כבלוק, הכניס את זה פרידמן, אם אני זוכר נכון, שהוא אמר שכל אחד חייב להפעיל שיקול דעת עצמאי, והוא לא יכול להפעיל את השיקול דעת המוסדי. הוא לא יכול להחליט עבור המוסד שממנו הוא בא. כלומר, הכנסת צריכה להחליט, כל נציג בכנסת צריך להחליט בעצמו, כל שופט, כל נציג לשכה, שיקול דעת עצמאי. אין כזה דבר הצבעה מוסדית. ואנחנו ראינו, אנחנו הגשנו בקשה לראות את יומני השופטים, ואנחנו ראינו שנערכו פגישות, תאום בין נציגי בית המשפט, כלומר, השופטים, בינם לבין עצמם, לפני הדיונים בוועדה לבחירת שופטים, כאילו לתאום עמדות כזה, הם קבעו לעצמם פגישות, ויותר מזה, גם השתתפה בפגישות האלו, גם לפני שהייתה חברה בוועדה לבחירת שופטים, וגם לפני שהייתה נשיאת העליון, אסתר חיות, נשיאת העליון. זאת אומרת, נשיאת העליון בעצם ישבו איתה והחליטו מוסדית את מי ממנים, עוד לפני שהיא בכלל הייתה חברה בוועדה לבחירת שופטים, ועוד לפני שהייתה נשיאת העליון, בגלל שהם ידעו שהיא תהיה נשיאת העליון בהמשך. זאת אומרת, אז אנחנו רואים שבאמת המערכת הזאת עובדת בצורה מאוד שקופה וגלויה. פנטסטי. ודמוקרטית. נהדר. אז בוא, אז אוקיי, היועץ המשפטי לממשלה כבר תיארנו קצת מה, איזה ניגוד אינטרסים יש שם וזה, אבל בוא, תן לי את הדוגמאות הכי מזוויות בעיניך, או הכי בולטות, או הכי מפורסמות מהזמן האחרון, שבהן הפקידות, היועץ המשפטי לממשלה, משבשת את תפקודה של הרשות המבצעת. אז הזכרנו קודם, אני תבחר אתה, אבל אני רק מזכיר שהזכרנו את אריאל, הפקולטה לרפואה באריאל, אפשר לדבר על השר אקוניס, או אפשר לדבר, אני אזכיר את זה כי זה עלה לכותרות, על האימות בין שרה שקד למשנה ליועץ המשפטי, דינה זילבר, לגבי ייצוג עמדת הממשלה בוועדת הפנים. אז אולי יש לך מקרה אחר שאתה חושב, אבל תן לי ככה, זקק לי. לא, אז אני א', אני חושב שבאמת המקרה של אקוניס הוא אפילו, זה נכון שדינה זילבר, זה גם היה ייצוג עמדת הממשלה, וגם סוג של עבירה משמעתית כזאת, כי אסור לפקיד לבקר את מדיניות הממשלה במקום ציבורי, ודאי לא בוועדה בכנסת. אבל אני באמת חושב שהסיפור של אקוניס הוא סיפור למופת בהקשר הזה. זאת אומרת, יושב שר, צריך למנות נציג לקרן המחקר ישראל גרמניה, ומותר לו לשקול את השיקולים מי יצג את המדינה, ויושבת מישהי שקראה לסרבנות, ואומר, בן אדם שקרא לסרבנות, זכותו להגיד, שוב, זה גם יכול להיות בעיה של עבירה על החוק לקרוא לסרבנות, אבל זכותו להגיד מה שהוא רוצה, אבל להיות דמות ייצוגית של המדינה, לא מתאים, לא מתאים, לא מתאים לי, לא מתאים בכלל, וזו אמירה סופר לגיטימית ששר יגיד, ובא היועץ המשפטי ואומר, לא, אתה צריך למנות אותה, אתה בעצם צריך למנות מישהי, שגם אתה לא חושב שהיא מתאימה לתפקיד, וגם קרא לסרבנות, שימו שנייה בצד את העבירה הפלילית שבנושא,
למה? כאילו, מכוח מה? ועכשיו, ואז הוא אומר, אבל אני לא רוצה, ואז מוגש בגץ, ואומרים לו, אנחנו לא נייצג אותך, אנחנו נייצג את העמדה שאומרת שאתה חייב. זאת אומרת, יבוא השר, והוא לא יוכל אפילו להגיד, אז באמת בסוף בגץ נתן לו לדבר. רגע, תבהיר לי משהו, סליחה. היועץ המשפטי אמר, ההחלטה שלך לא תעמוד במבחן בגץ, אני לא מגן עליה, ואז יש את הפרקליטות, את מחלקת בגצים, שהיא כפופה לפרקליט המדינה, שכפופה ליועץ המשפטי. אבל האם התפקיד של מחלקת בגצים בפרקליטות, הוא גם כמו התפקיד של היועץ, כלומר, לבקר את החלטות הממשלה, או שזה רק תפקיד של אני נציגת הממשלה כעורכת דין? תמיד, אני מנסה להבין אם יש קו שמבדיל. אם אתה שואל את היועץ המשפטי לממשלה, אז כל זרועותיו השונות, כולם נועדו לשרת מטרה אחת ויחידה. שלטון היועץ המשפטי לממשלה. סליחה, שלטון החוק. אבל כן, מדובר בשלטון היועץ המשפטי לממשלה למעשה. וכל מה שנקרא, כל האמצעים קשרים. ואם הוא, קודם כל, אם תקשיב לו, ואם לא תקשיב לו, אז הוא לא ייצג אותך, ואם לא תייצג אותך, ואתה תנצח בכל זאת, או שאתה תצפצף, אז אתה תהיה בזה, היה עכשיו עם כחלון, שאמר שהוא לא קיים את פסק הדין של בית המשפט, אז יהיה ביזיון בית משפט, ואז יוגש נגדך בקשה לפי ביזיון, והפרקליטות לא תגן עליך בבקשה לביזיון, ואז אולי גם יגידו שאתה עשית הפרת אמונים, ואפשר יהיה להגיש נגדך כתב אישום על זה שאתה לא עשית ולא קיימת, לא יודע. השמיים עם הגבול, והכל כי יש לי מדיניות משלי. אז אני אומר, באמת זה כשל עמוק ביותר בסיפור, בתפיסה הדמוקרטית, כי בתפיסה הדמוקרטית, נבחרי הציבור שלנו הם שומרי הסף שלנו כנגד הריצותה של הפקידות, לא הפוך. פקידות, אני לא מכיר הרבה אנשים ששר בממשלה תפס אותם והכניס אותם לכלא. אני לא מכיר הרבה אנשים בממשלה, הרבה אנשים ששר בממשלה עינה אותם במרתפי השבק. אני לא מכיר הרבה אנשים ששר בממשלה הטיל עליהם מס לא הוגן. אני לא מכיר. אולי יש כאלו, אבל הם מיעוט. אני צריך נבחר ציבור שלי, שכשאם אני נתקל באטימות, ברשעות, בלא משנה, בתקלות של המערכת הגדולה והמפחידה הזאת שנקראת ממשלה, יבוא נבחר הציבור שלי, שצריך לתת לי דין וחשבון, ויגיד בוא, אני אציל אותך. הוא שומר הסף, לא הפוך. באה הפקידות ואומרת לא, לא, לא. ואיכשהו זה הצליח לשכנע כמה אנשים פה בציבור. הרבה אנשים. אני אשמור עליך מנבחרי הציבור שלך, הלו, אני לא צריך שתשמרי עליי מנבחרי הציבור שלי, אני, אם לא יעשו עבודה טובה, אני אפטר אותם. יש לי את האפשרות, אתכם אני לא יכול לפטר. כן, שומרי הסף זה בהחלט מונח שזה. בוא נחזור רגע לאקוניס, בוא נסיים את הסיפור. הוא אמר, אני לא מוכן למנות, לא חותם על המינוי, מחלקת היועץ המשפטי והפרקליטות אומרים, אנחנו לא נגן עליך בבית משפט. מגיעים עתירה לבגץ, לחייב התראה עמותה, נכון? אפילו לא התראה אותה מועמדת. לא, גם היא התראה. היא התראה גם, אוקיי, סליחה. אז בוא, בגץ, תחייב את השר אקוניס לאשר את המינוי. הוא לקח שיקולים לא מידתיים, לא סבירים, מה שלא יהיה קדימה. הפרקליטות אומרת, אכן צריך למנות אותה. מסכימים. אז הסיטואציה היא שעורכי הדין הטובעים אומרים, צריך למנות אותה, הסנגורים אומרים, כן, צריך למנות אותה. זה פחות, הסנגורים וטובים זה יותר ביטוי של משפט פלילי, אבל כן, העותרים והמשיבים. זה המשיבים, כן, אוקיי. כן, והם אומרים, כן. עכשיו, השופט שטיין התייחס לזה קצת בציניות, נקרא לזה הומור בריטי מסוים. הוא אומר, אני לא מבין, אז אנחנו, אין לנו בכלל מה לדון בנושא הזה, בעיקרון אנחנו צריכים לדון כשיש מחלוקת בין הצדדים, כשאין מחלוקת בין הצדדים, אז למה אנחנו פה? אלא, באמת יש, ואז שמעו את השר, הזמינו את השר גם להגיד את דעתו, שהוא המשיב, מן הראוי שנשמע גם את דעתו. שזה אחרי שלא נתנו לו ייצוג שונה. של עורך דין. אז הטענה שם הייתה שהוא לא ביקש עורך דין, אבל הוא לא, שוב, השאלה אם הוא לא ביקש בגלל שהוא לא רצה, או שהוא לא ביקש כי הוא לא רצה שיגידו לו לא. זה גם שאלה. בסופו של דבר הוא בא ואמר, בית המשפט אמר, אכן זכותו לא למנות.
רק שהוא היה שם בעיה עם איזה טיעון הוא נותן, הוא נותן טיעון פחות מוצלח, כי הוא כאמור לא היה מיוצג, אבל לכן זכותו לא למנות. אבל גם משהו חשוב, לי זה פרט חשוב. הוא ביקש, הוא ישב בדיון, בעוד המשיב מטעמו אומר דברים מנוגדים לחלוטין לדעתו, וביקש את רשות הדיבור, ואז נציג הפרקליטות, שהוא עורך הדין שלו, ביקש מהשופט שלא ייתן לו את רשות הדיבור, חס ושלום. ושם השופט שטיין אמר, אוקיי, מה, לכל הווריאן אנחנו נותנים זכות להשמיע, או אולי ניתן גם לשר. ואז הוא השמיע דעתו, וזה פשוט פרט שבעיניי הוא מעצבן, הוא פשוט מעצבן. אז הקטע הוא שאתה מבין, אני לצערי, אני כבר לא כל כך מתעצבן בי, זה, אתה יודע, כשאתה מתרגל למשהו, זה משהו שמלווה אותנו כבר משנת 1995, 1993, בפרשות דרי ופנחסי, של באמת יועץ משפטי שמרשה לעצמו לסתום את הפה של המדינה. ואולי במידה מסוימת זה אפילו מלווה אותנו עוד קצת קודם מפרשת קו 300. כן, זה המצב. אז שמה, אנחנו מתקרבים לשעתיים. לצערי, אני כבר פחות מתרגיז, זה מרגיז, אבל באמת, צריך להבין שהשינוי הזה זה לא עניין פרסונלי, זה לא משנה את מי תמנה עכשיו להיות יועץ משפטי לממשלה. זה לא משנה את מי תמנה עכשיו להיות בית משפט עליון. אם אתה לא תשנה את מארג הסמכויות הדפוק הזה, כן. אני אומר, כשאתה מספר לבן אדם שהוא מנכ״ל המדינה, והוא זה שהוא ההתגלמות של כל הטוב והיפה והנכון והנאור בעולם, אז בסופו של דבר הוא מתחיל להאמין בזה. כן. אוקיי. אחד הפרקים הקודמים שלנו נקרא דש מהדוד בן, שאומר, הדוד בן הוא הדוד של ספיידרמן. סמכות בלי אחריות. With great power comes great responsibility. בדיוק. אז סתם. תלמודי. כן. אז אני מאוד בעד שכל מי שמחזיק ב-Great Power יהיה לו Great Responsibility, ואנחנו נוכל גם להחליף אותו בבחירות. אוקיי, אז בנימה אופטימית זו. שמע, אנחנו מתקרבים לשעתיים, אנחנו מבטיחים כבר כל פרק, לא כל פרק, אבל זה פעם שלישית או רביעית שאני מבטיח שמתישהו נדבר גם על החקירות נתניהו, לא נעשה את זה היום, כי זה באמת נושא מאוד, הרבה מאוד פרטים ומורכב, רוחות מתלהטות, רוחות המאזינים, אז אי אפשר לגעת בו בכמה משפטים, אז גם היום נעזוב את זה ונגיע לזה בהזדמנות אחרת. אבל אני חושב שהייתה פה סקירה מצוינת של מה קורה באמת, מה המשמעויות האלה של המהפכה השיפוטית ושל הכוח הפקידותי. אז אנחנו... אז אני אומר, אחרי במשך די הרבה זמן שאנחנו רק דיברנו על הבעיות, אז באמת במשא ומתן הקואליציוני האחרון התחילו לדבר קצת על הפתרונות. קדימה. ובאמת הנושא של פסקת התגברות, שלא משנה כרגע באיזה ניסוח, יש הרבה ניסוחים יותר טובים ופחות טובים, אבל כן, עיקרון אחד צריך להיות בה, שמדובר על זה שהמילה האחרונה תהיה בידיים של המחוקק. ואם מדברים על ביטול השבת זכות העמידה, זאת אומרת, הדרישה לזכות עמידה, ואם מדברים על הייצוג של אצל היועץ המשפטי לממשלה, שהוא לא יוכל לכפות ייצוג על נבחרי ציבור, ואם אנחנו מדברים על... אז באמת, אז הפסל הפתרונות, ובאמת אנחנו דיברנו, כמו שאמרת, דיברנו שעתיים, והקפנו הרבה מאוד בעיות שקיימות במערכת המשפט שלנו, שרובן נוצרו מאותו שורש, אבל יש להם הרבה גילויים שונים. אז לשנות את השורש זה מאוד מאוד קשה, אבל לשנות את הגילויים השונים, בין אם אנחנו מדברים על ביטולי חוקים, בין אם אנחנו מדברים על המעורבות במעשה המנהל, בין אם אנחנו מדברים על היועץ המשפטי לממשלה, אז ההצעות שעלו על השולחן במסע ומתן הקואליציוני האחרון, שחלקם כמובן זה הצעות שאנחנו סייענו בניסוח שלהם, הם תחילתו של תיקון, והתיקון הזה צריך להגיע מתישהו. יפה. מצוין. זוהר, יש לך עוד איזו שאלה או תוספת לנושא הזה? לא, רק שיגיע כבר. אז שמע, אני רוצה עוד בקשה אחת ממך. אתה יכול לתת לי בן אדם שחושב אחרת ממך, או אפילו הפוך ממך, בנושאים האלה, שלא מדבר שטויות, מדבר בהיגיון, צריך ממליץ לעקוב אחר, מאתגר אותך ואת עמדתך, ושוואלה, לפעמים אתה צריך, אתה יודע, משחיז את ה... טיעונים שלך, או משחיז את מה שאתה חושב, ששווה לנו כן לשמוע את הצד השני בצורה... אני
אני מאוד מחבב את התפיסה ואת הגישה של, הרבה פעמים מציג אותה החבר הטוב שלי, עורך דין תומר נאור מהתנועה לאיכות השלטון, שהוא בתור ארגון ששם לעצמו את העניין של הרבה מאוד פעמים את עניין תואר המידות, אז מה שנקרא, כמו שאני מסתכל כל הזמן ורואה את האנומליות של מערכת המשפט, הוא מסתכל כל הזמן ורואה את האנומליות של נבחרי הציבור. אז הרבה פעמים אני יכול להסכים איתו, אני פשוט יכול לחלוק איתו על הפתרונות, אבל אני חושב שהוא מציג, וגם את הטיעון שהוא, גם טיעון שלא צריך לזלזל בו, על החוזק של, על חולשתה של הרשות המחוקקת, הוא גם יודע להציג ולתאר, שגם, שוב, בדברים, ברוב הדברים האלו אני מסכים איתו, יש בינינו מחלוקת על הפתרונות ועל הדגשים, אבל הוא בהחלט מישהו ששווה להקשיב לו ושווה לנהל איתו דיון, אנחנו עושים את זה מדי פעם. אבל אני אומר, הרבה מאוד פעמים, רוב האנשים שטוענים בעד מערכת המשפט, כשאתה מקלף את הטיעון, אתה מגלה שזה בסופו של דבר, אנחנו בעד מערכת משפט שעושה מה שאנחנו רוצים. ואז זה, לא, ואז זה ויכוח אחר, שהוא ויכוח נכון. כלומר, אם מישהו היה מספר לי, ואני לא יודע מה הייתי עושה, אם מישהו היה, יכול מאוד להיות שאם המערכת הפוליטית היום, היה לי ברור, הייתי מיעוט מדוכא, והיה לי ברור, או בין אם בצדק ובין אם לא בצדק, אני חושב אגב שלא בצדק, אבל והיה לי ברור שבמערכת הפוליטית אני תמיד, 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 תמיד הולך להפסיד, והסיכוי היחיד שלי לשרוד ולחיות זה בית משפט. אז הייתי אומר, דמוקרטיה זה מאוד חשוב, אבל אני בכל זאת רוצה קצת לחיות ולנשום. זה טיעון פרקטי, זה לא טיעון על מבנה, זה טיעון שהוא תלוי סיטואציה, אני חושב שהוא לא טיעון נכון עובדתית, ויש לי את המחלוקת עובדתית, אבל אני לא יכול להתווכח עם המצוקה של בן אדם שחושב שמחר בבוקר הולכים לראות בו ברחוב, בלי בית משפט. אז בסדר, אז הוא מוכן לוותר על הדמוקרטיה בשביל דיקטטור שישמור עליו. אני איך להתווכח עם טיעון כזה. הוא פשוט חושב שהוא לא מבוסס עובדתית. אוקיי. על הכיפק. אז עורך דין תומר נאור, אנחנו אולי ננסה להביא אותו כאן, לשוחח איתו, אולי נעזר בך להביא אותו. אולי נדבר עם שניכם בו זמנית, נראה. על הכיפק. אז לפני סיום, רק המלצת תרבות, אני מקווה שיהיה לך הזדמנות לחשוב. שמחה, אבל זוהר, בוא תתחיל אתה, ניתן לשמחה עוד דקה לחשוב. אוקיי, אז אני כבר האמת ראיתי את זה לפני כמה חודשים, אבל נזכרתי בזה וממליץ בחום. יש תוכנית שנקראת, בנטפליקס, נקראת דרן בראון. דרן בראון הוא מעין מנטליסט, המון חושים כזה. יש לו תוכנית שנקראת The Push, הדחיפה. הוא פשוט בונה סנריו, הכל שם כולם, שחקנים כולם, יש בן אדם אחד שהוא הנושא של האירוע, הוא לא יודע שכולם שחקנים, ובסוף הערב הוא גורם לבן אדם הזה לדחוף מישהו מהגג, כביכול לרצוח את הבן אדם, כל המטרה זה להראות איך אנחנו נתונים. ספוילר. לא, זה המטרה. לא, לא אומר שהוא מצליח. אבל זה המטרה שלו, לנסות לגרום למישהו לדחוף מהגג מישהו אחר, וכביכול לרצוח אותו. והמטרה היא גם להראות איך אנחנו בעצם נתונים להשפעות סביבתיות, השפעות חיצוניות. ואם בן אדם, אני בטוח שכולנו, נגיד שאנחנו בחיים לא נעשה דבר כזה, אז המטרה שלו להראות זה שבסיטואציה הנכונה ועם הלחצים הנכונים, זה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו. אז זה מגניב ומעניין. יפה, אז המלצה הקצרה שלי, ב-HBO, סדרה חדשה, מיני סדרה, שנקראת צ'רנוביל, ופשוט מאוד מעניין על הסיפור של צ'רנוביל וקריסת הכור הגרעיני שם, וזה בתוך רוסיה הסובייטית, ברית המועצות, וכולם שם חוששים להראות שמשהו לא בסדר, וכי ישלחו אותם לגולאג אם הם היו לא בסדר, אז השתקה וכישלון וחוסר עונים וחוסר יכולת, ו... את המלצתי על זה עכשיו גם, אז אני גם אמליץ. אוקיי, אז צ'רנוביל. כן. טוב, אז אתם רוצים קלאסיקה או משהו חדש? מה שבא לך. טוב, אז אני... האמת היא שאני אמליץ על שניים, ברשותכם. אני אמליץ על הקלאסיקה, שבאמת אני חושב שכל מי שרוצה להבין איך מערכת שלטון יכולה או צריכה לעבוד,
אני חושב שהספר חולית של פרנק הרברט, הוא באמת ספר חובה, מלמד הרבה מאוד בעיניי על, על טבע האדם, יש לו תובנות שם בעיניי מרתקות, קלאסיקה של מדע בדיוני, שאני מאוד מאוד ממליץ, למטיבי לכת, כי הוא ספר קצת ארוך, ולוקח זמן להיכנס אליו, אבל בהחלט חשוב. ומשהו ממש חדש, ספר שממש קראתי אותו ממש עכשיו, זה ספר פנטזיה הדות של משה רט, מאוד מאוד מומלץ, הוא מדבר על, על התפיס, על, בן אדם גם הוא חובב פנטזיה ומדע בדיוני ידוע, אבל הוא גם רב, והוא מתאר את העולם המיתי של היהדות בצורה מאוד מאוד חדשנית ומעניינת, שבעיניי שווה קריאה, שוב, לחובבי ז'אנר הפנטזיה והמדע הבדיוני, אבל לא רק. תקרא ספר? פנטזיה הדות. של משה רט. אוקיי, אז חולית ופנטזיה הדות, אחלה, אחלה. מצוין. אנחנו רוצים מאוד מאוד להודות לך ש... הצטרפת, שקראת זמן לא מועט. בסדר. היה מאוד, מאוד מלמד וחשוב, לדעתנו. אז תודה, תודה רבה. תודה שהזמנתם אותי. אחלה. לילה טוב, שיהיה שבוע טוב. ביי ביי. ביי, תודה.